כן. עמית, מתחילים? כן. אוקיי. טוב, אז ערב טוב לכולם. אנחנו ככה תחילת החורף, וזנו חורף... אני רוצה להגיד חורף טוב לטיולים, אבל זה פחות טוב לדברים אחרים. אנחנו רוצים שירד גשם כמובן. אז הקדמה להקדמה. אנחנו מתחילים עכשיו השעה 5. התוכנית שלי לקראת 7:30 להגיע לסיום של הסיור ליד כיכר השבת. אנחנו בעצם נלך, אנחנו בהתחלה של רחוב מלכי ישראל עכשיו, זאת אומרת, יותר נכון, אנחנו בסוף של רחוב מלכי ישראל עכשיו, לשעבר רחוב גאולה, ואנחנו נסיים בהתחלה של רחוב מלכי ישראל, ותוך כדי נסובב בסמטאות גם של כרם אברהם. הסיור הזה, סליחה? בשביל להתכונן לסיור הזה, התכוננתי מכמה ספרים שאני ממליץ עליהם. אחד זה הספר של יהושע בן אריה, יש לו שני ספרים שהוא כתב על ירושלים שמופיע בהם השכונה, ולא הבאתי אותם כי הם כבדים מדי, אבל ירושלים החדשה בתקופת המנדט של יהושע בן אריה נותן את הכתובות ואת הרקע לשכונות, הוא גם מסתובב בכל שכונה שהוא כותב עליה בירושלים, זה כדאי מאוד. וספר נוסף, יחסית חדש, כמה שנים, של בנימין קלוגר, גאולה ושכנותיה, ספר נורא נחמד, הוא נכתב מהשקפת עולם. אז יש פה תיאורים שמתאימים מאוד יותר לחברה החרדית, אבל עדיין ספר מאוד מאוד נחמד, וגם מלא בחומר. זאת אומרת, נעשתה פה עבודה מאוד מאוד רצינית. אז יש שני ספרי יסוד למי שרוצה ללמוד את השכונה, גם הספר הזה של בנימין קלוגר, וגם יהושע בן אריה, אלה ספרים שמומלץ להכיר אותם. רגע, סבכתי פה עם זה. יהושע בן אריה נמצא עכשיו. כן? לא. לא נראה. לא, רק הספר שלו. אז הייתי את הספר. לא תיימתי. הוא למד בטרסנטה. הוא למד איתך, אמא, כן, באותו כיתה. אוקיי. הבנתי, אוקיי. ראיתי אותו לפני... אוקיי. אני פגשתי אותו לפני הרבה שנים, באמת את בן אריה, אבל לא ראיתי אותו הרבה זמן. מה שאנחנו נעשה בסיור זה בעצם ננסה להכיר קצת את המרחב הזה שנקרא גאולה כרם אברהם. אנחנו נמצאים ברחוב מלכי ישראל שבעבר היה נקרא רחוב גאולה. אנחנו נגיע בסוף, לקראת הסוף, לרחוב צפניה שבעבר גם נקרא רחוב כרם אברהם. ובתווך בין שני הרחובות האלה נמצאות השכונות, או יותר נכון, נמצאות השכונה גאולה כרם אברהם. נדבר גם על זה, אם זה שכונה אחת או שתי שכונות, גם תל ארזה זה חלק מהסיפור הזה. יש פה גוש. כן? ויש פה, אפשר להתווכח אם זה שכונה אחת או שתי שכונות, זה ויכוח מעניין, לפחות בעיניי. אנחנו מוקפים בעוד שכונות אחרות של ירושלים, יש לנו כאן את רוחמה וכרם, ויגיע כפיים ואחווה, שאנחנו נלך, כן, לאורך הרחוב שנלך עכשיו, נראה את השכונות האלה יהיו מימין לנו. המאפיין הבולט של השכונות האלה שציינתי עכשיו, בניגוד לגוש, תל ארזה, כרם אברהם, גאולה, אלה שאלה שכונות בדרך כלל מתוכננות. זאת אומרת, איך קמו שכונות בירושלים בעד היציאה מהחומות? יש קבוצה, טוב, חוץ ממשכנות של עניים זה עבד אחרת, אבל חוץ ממשכנות של עניים בדרך כלל שכונה הייתה קבוצה של אנשים, אם זה הקבוצה של צוף דבש, אם זה הקבוצה של, של יואל משה סלמון וריבלין וסלנטר וחברים, מתארגנים קבוצה, מוצאים חלקת קרקע, קונים אותה, מחליטים על תקנון ואופי השכונה ואיך צריך להתנהג בשכונה הזאת, ואז בונים... אוקיי. ואז בונים שכונה. לא, אני בכוונה עשיתי לאחורה, כי זה... כן, המיקרופון והרמקול פה לא חברים טובים. וככה מקימים שכונה, בדרך כלל. אנחנו נמצאים במרחב שהיה ריק יחסית בירושלים, היו פה שתי נחלות. במרחב שאנחנו הולכים אליו, נחלה אחת היא נחלת שנלר, נחלה שנייה היא כרם אברהם, ושתי הנחלות האלה היו מוקפות, או כמעט מוקפות, מה שאנחנו מדברים על כיתור מלא וכיתור חלקי, אז יש פה כיתור חלקי של שכונות שמקיפות את שתי הנחלות האלה. ככה אנחנו מגיעים לשנות ה-20, שיש פה שטחים גדולים מאוד, שני השטחים האלה הם שטחים שיש בהם תעשייה וחקלאות, ואין וקום. אין וקום, ולכן השכונות, יזמים, אנשים רוצים לבנות ובונים בתוך שתי הנחלות האלה, וככה נוצרות שכונות גאולה כרם אברהם תל ארזה. אנחנו עוד נחזור לסיפור הזה.
אבל זה חשוב למין, יש פה משהו מאוד מאוד מעניין ושונה ביחס למה שהיה אז. מי שזוכר את ההתפתחות של ירושלים בשנות ה-90, זה כבר נהיה יותר רגיל, כן? אנחנו מדברים על הרנוף, אנחנו מדברים על החומה, איך בנו את השכונות. המדינה באה, לא קונה את זה יותר מדי, אבל בגדול אמרה, פה שמים שכונה, פה שמים, פה תבנו ככה, פה תבנו ככה, ומכרז, מי קונה את הקרקעות ומי בונה. יש כללים מסוימים, תבנו ונוצר אופי של שכונה. למשל, רצו לבנות שכונה בעיקר לאוכלוסייה אקדמית משכילה, קראו לשכונה הזאת הרנוף, אז באו אנשים אחרים וקנו את הבתים. כן, ככה זה עובד. באמת, זו הייתה התוכנית המקורית של הנוף, מה שאני יודע, לא כל כך עבד. אבל ככה זה עובד היום, כן? בונים, המדינה מאפשרת לבנות, בונים, מה האופי של השכונה? מי שקנה. אפשר להחליט שהאופי שלה יהיה דתי, ואז בונים שם הרבה מאוד בתי כנסת, בונים שכונות בירושלים. אפשר להחליט שהאופי יהיה לא דתי, ואז באים אנשים דתיים, ואחר כך יבנו בתי כנסת. זה בערך ככה זה עובד. אבל אם אנחנו הולכים לשנות ה-20, אז אנחנו במציאות קצת אחרת. רגע, איפה מה שחיפשתי? כן. למה התחלתי כאן? אנחנו עוד לא בשכונה שאני רוצה להגיע אליה. אנחנו בקצה שלה, או מפלטה לקצה שלה. רוצה שיסתכלו... לא זה, סליחה, זה לא קשור. נשתדל. כן. תודה. עדיף שאנשים יזוזו. אתה תשאר לנו. כן. אז עיתון הצופה... מאוד מאוד עדכני אגב, אני רואה פה יש פה הפצצות אמריקאיות כבדות, כי זה מנחם אב תשכז, 1967, שליח של האום של אותן הגיע ביום ירושלים לדבר על התפקיד של האום בארץ, עדיין האום עדיין כאן, ועמוד שלם מוקדש לדבר הזה, כן, קצת אחרי מלחמת ששת הימים, נחנכת המטיבתא, הישיבה של תפארת ישראל, כן, של האדמו"ר בישראל, על שם האדמו"ר בישראל מגוז'ין. היום זה מוסד שבעיקר שייך לחסידות סדיגורה. חסידות רוז'ין היא חסידות שמחולקת לחסידויות רבות. כן, זה ככה שושלת הלכה והתפתחה, באו בצורה הרבה מאוד אדמו"רים, וכל אחד שנהיה אדמו"ר הלך למקום אחר והרחיב את הטריטוריה של חסידות רוז'ין, וככה החסידות הזו מורכבת ממספר חסידויות, חלקן לא קיימות היום. החסידות שלי שייך אליה למשל כבר לא קיימת היום. החסידות הוא שטין, יש פלגים אחרים כמו פשקן שקיימים ואחרים. כאן בגדול סדיגורה יושבים, סדיגורה זה יהיה להמשך המרכזי, משם היה רבי ישראל מרוז'ין בעיר סדיגורה, והבן המחור שלו ירש וכן הלאה. וסדיגורה גם מחזיקים את ה... מי שזכיר בקודם את הטרה סנטה, אז סדיגורה הם שומרים משמרת הקודש של חסידות רוז'ין. אם יש משהו בארץ ישראל זה שלהם, כן? בכנסת, הדלקת המדורה הראשונה בל"ג בעומר, זה התפקיד שלהם. הם שומרים את הנכסים של רוז'ין בארץ. זה התפקיד המרכזי שלהם, ההיסטורי. וב-67 הם סוף סוף חונכים את המבנה שלהם. עכשיו מה שיפה, שהם גם, כבר אחרי מלחמת ששת הימים, חנכנו את המבנה שלנו אחרי ששנים חיכינו למבנה מפואר שיהיה שוב במקום תפארת ישראל שנהרס ב-48, והנה חונכים את המבנה, והופ, אפשר לבנות מחדש, הנה הידיעה הבאה, חסידי רוז'ין ישקמו את בית הכנסת תפארת ישראל בעיר העתיקה. עבדו על זה בצורה נורא נמרצת, זה עוד מעט מוכן. רגע, קראת את זה עכשיו בצופה של 67? כן. המבנה באמת עוד מעט מוכן, אבל לא חסידי רוז'ין שיקמו אותו. רק תבינו, כן, 55 שנה זה בסדר. אגב, היו דברים גם יותר איטיים. מי שמכיר את הרכבת הקלה בתל אביב שחוגגים אותה הרבה עכשיו, גולדה מאיר שמה את אבן הפינה. ואני לא אמרתי שזאת אבן הפינה הראשונה. אז ככה דברים עובדים בארץ. עכשיו שימו לב למבנה, זו הנקודה שרציתי להתעכב עליה כאן, שימו לב מעל המבנה. כן, מה יש מעל המבנה? כיפה. למה צריך כיפה למבנה שנבנה בשנות ה-60? אז המבנה הזה אמור להיות בדמיון דומה, הוא קצת דומה, למבנה תפארת ישראל המקורית. תלכו אחר כך לעיר העתיקה, תשבו. אבל הוא אמור להיות דומה במידה מסוימת, עם קצת עדכונים אדריכליים, כן? לבית הכנסת של תפארת ישראל בעיר העתיקה, שנבנה עוד במאה ה-19. של חסידי רוז'ין, שרבי ישראל ברוז'ין מעצמו, מייסד השושלת, דאג שיהיה בית כנסת של החסידות בירושלים. בית הכנסת נהרס ב-48, וב-67 הם מספיקים להשלים את הבניין כאן, תוך כדי שהם עובדים על הבניין, כבר יש 67 מלחמה וכובשים את העיר העתיקה. רק שתבינו, כשמתחילים לעבוד על הבניין הזה, לא יודעים שנחזור, כן? אני לא, כמובן לא מרומז שום דבר אקטואלי. ששתנים זה היה אזור די מסכן פה, אני... היה לך את תנובה פה ואזור תעשייה, אתה רואה כבר את מה שהיה פעם תנובה פה מעבר לפינה. ראית קרוב מאוד הירדנת. לא. אם אתה מדבר על טווח של פגזים, אז כן. לא, ירדן הייתה במורד רחוב. אם אתה מדבר על טווח של הפגזות, אז אנחנו בטווח של הפגזות. אפשר להפגיז מנבי סמואל לכאן. כן, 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 אני אומר,
הבניין פה, הבניינים שם זה תנובה. אנחנו נסיים. המבנים שם שאנחנו רואים מאחורי זה תנובה, שזה הקצה בעצם מגיע לתל ארזה, זה הקצה השני של כרם אברהם, אנחנו עושים סיבור, כן, רחוק, זה האזור של תנובה, ומעבר לזה, כן, זה נקרא תנובת הארץ היום, ולא סתם יש שם בית לוויות וכדומה, כן, זה הקצה של העיר, זה לא ממש, זה לא כמו שכונת מוסררה, כזה, ממש על הגבול, אבל קרוב. זה על הגבול, זה קרוב, זה קרוב מאוד. זה חתיכת מבנה, זה סיכון רציני, לעשות שזה מבנה יקר ו... כן. כן, מהבחינה הזאת אני חושב שכן. אבל עדיין משעשע שהם חנכו אותו אחרי שכבר כובשים את ירושלים, ואומרים, טוב, יאללה, כבר סיימנו פה, נכון, נחזור. למה הזכרתי את זה כאן? גם, קצת לדבר גם על איך השכונה הזאת מתפתחת. 67 זה קצת הסוף של הסיפור שלנו, זה לא קצת, זה הסוף של הסיפור שלנו, וב-67 באמת כבר מתקבע פה האופי של השכונה. זאת לא הישיבה הראשונה שמוקמת באזור, כבר בשנות ה-20 וה-30 מוקמות שתי ישיבות בצד השני ששם נסיים. ושימו לב שהזכרתי פה את הישיבה בזאת ב-67, שתי ישיבות נוספות שנכיר שהוקמו בתחילת ימי הסיפור שלנו בצד השני של השכונה. ומה זה אומר לכם שהישיבות נמצאות בקצה של השכונה? שם המקום הפנוי. בשכונה המקורית, שם המקום הפנוי, בשכונה המקורית של כרם אברהם גאולה לא תוכננו מבני ציבור. אין בתי ספר, אין ישיבות, גם אין בתי כנסת. אתם תראו את בתי כנסת שנמצאים בתוך השכונה, הם מתאימים את עצמם. גם ישיבת חברון שנמצאת בתוך השכונה, מתאימה את עצמה. ישיבת חיי עולם שנמצאת מחוץ לפעתי השכונה או בפעתי השכונה, תראו איך אתם רוצים לראות את זה, אנחנו נראה את ישיבת חיי עולם בסוף הסיור. אם מבנה יותר מונומנטלי, מזכיר את זה. שוב, מה בקצוות? אוקיי? מה רצינו? מה? מה הרציונל? היה בתכנון. לא תכננו, כי לא תכננו את השכונה הזאת. כולה קצוות. לא מתכננים. מה שבא בא. איפה שיש מקום, בונים. כן, בונים. אוקיי, מי בנה את השכונה? אנשים, אנחנו נקרב מחנה שנייה, נדבר על מי בונה את השכונה הזאת. אבל השכונה הזאת היא לא שכונה מתוכננת. גם שכונה, כל פעם, הייתה יזמים, באו לפה כל מיני אנשים. היו פה דתיים, היו פה חילונים, היו פה חרדים. היו פה חרדים שהם לא בדיוק חרדים, חילונים שהם לא בדיוק חילונים, דתיים אתם מבינים את הסיפור? וחיו די בשלום, ובאמת היה אופי מיוחד לשכונה. כשישיבת סדיגורה מגיעה לכאן, ב-67 האופי של השכונה כבר די סגור. אוקיי? אנחנו בסוף הסיור, לקראת סוף הסיור, אנחנו נגיע, סליחה, בשעה 7 אנחנו אמורים להגיע למלון צפניה, ושם אנחנו נראה משפחה שמחזיקה מבנה, לא גרה בשכונה, אבל מחזיקה מבנה, והם מהראשונים של השכונה, והם עדיין פה. זה נדיר. אני לא מכיר עוד משפחה, לא ידוע לי על עוד משפחה כזאת. ארבע. תגיעי לי שם, אז יהיה בסדר. ברוכים הבאים לקהל המתלהב, למתים לטיולים. ופגשו אותי פה אנשים במחנה יהודה. חייבים לצאת לשטח ולחזור. באמת גברי גם מתקשר אליי. אז תודה רבה שהגעתם, וגם כל ה... גם לכל יש שלא בקבוצת הוואטסאפ, לכל המסתננים, ברוכים הבאים. בפעם אני לא ממוכמד. אתם יודעים שאני זוכר פרצופים, כן? בשמות כמעט. אבל כן נגיד את המשפט הרשמי. כל אחד יגיע פה על דת עצמו, כל הסיור הזה אין ביטוח, בסדר? לא. בגבעת שאול, בפינה, על יד דיסקין, כל זה שם. רמות היו אבנים. נכון, טרשים. קדימה. מי שזוכר את ה... רגע, רק דבר אחד אחרי שהולכים, אני שוב מצביע לכיוון תנובה. מי שזוכר את המבנה ההיסטורי של תנובה שהיה פה, אז רק חשוב לציין, זה לא המבנה ההיסטורי של תנובה, אנחנו נגיע אליו שם. המתחם הזה... בואו נאפשר מעבר. סליחה. בואו, אנחנו נהיה פה דקה ונמשיך. אז מי שרוצה להקשיב מוזמן. אנחנו נמצאים במתחם שנלר, מתחם שהוקם לפני למעלה מ-160 שנה, נודע גם בשם בית היתומים הסורי. סורי. לטובת ילדים נוצרים שמגיעים מלבנון, אבל לבנון זה סוריה, הכל בסדר. כן? מהמבנה המקורי, מה שאתם רואים זה מה שנשאר ומה שאמור להמשיך להישאר. אני לא כך בטוח לגבי הייעוד של המבנים, מה יהיה פה, אבל בעצם המתחם כולו כבר מלא בבניינים שונים. כותל, יכולים לראות פה את מה שנבנה במקום מתחם שנלר ההיסטורי.
זה יהיה מוזיאון. מה? זה יהיה מוזיאון. נראה לי משהו מאוד יהודי כזה, אבל. כמו סגנון בין התפוצות. כן. גברי. כן. אתה למעלה. אתה רוצה שאני אהיה למעלה? אני אהיה למעלה. ווליום זה בעיה, כי זה הכי... אפשר רגע? ודאי. עובר ליד ומהר. חלק. אוקיי. 1860 נבנה כאן המתחם. כשזה נבנה, אנחנו לא בפאתי שום שכונה, אנחנו רחוק, רחוק מירושלים. חבר'ה, 1860, דיברתם קודם על תכנון שכונות בירושלים, כשבונים את המקום הזה, אין שכונות בירושלים. יש שכונות רק בעיר העתיקה. לצורך העניין יש אנשים שבנו קצת בהר ציון, אבל זה העיר העתיקה. זה לא מעבר לזה. זאת אומרת, מי שבנה פה, בנה פה מתחם למושבה, לצורך העניין. גם היה שלב שממש רצו שזה יהיה פה מעין כפר קטן, של המורים והתלמידים ומשפחות שמסתרפות אליהם. כפר נוצרי, חשוב לומר, גרמני. והמתחם פה פועל ללא הפרעה במשך כמה שנים, ולאט לאט הוא רואה איך ירושלים הולכת ומתקרבת אליו. אפשר גם להגיד אולי ירושלים סוגרת עליו. באותו זמן שבונים את המתחם הזה, גם נבנית חווה ליד, המקום הזה נועד לנוצרים, החווה ליד נועדה ליהודים. אנחנו נגיע אליה. אז שני המתחמים האלה הם רחוקים מהעיר, וזה חשוב להכיר. אני לא... 1860, התחלה. שני לזה עמקים, זה התורם. שני לזה עמקים. גוי לגמרי. גרמני לגמרי. כמובן אוהב ישראל גדול מאוד, כן? יש פה הרבה אהבת ישראל במקום הזה, וכשיהודים באים הם מסתלקים. אני אגיד את זה בקצרה, יש אנשים שמבינים את המקום יותר טוב ממני, וזה לא הנושא של הסיור, אבל במלחמת העולם הראשונה הבריטים מגיעים, הבריטים כובשים את ירושלים עוד במהלך המלחמה, הרבה לפני שהמלחמה מסתיימת, מה שאומר שאם יש פה מושבה גרמנית ויש שם עוד מושבה גרמנית ליד הרכבת, זה מיקום אסטרטגי, אי אפשר להשאיר אותם פה, והם מסולקים מכאן. הם חוזרים לכאן אחרי המלחמה, נהיה שלום עולמי, אז הם חוזרים לכאן, ובשנות ה-20 כשהיהודים מתחילים להתקרב, הם מחליטים שזה הזמן ללכת, ובשנות ה-20, לא יודע אם אתם יודעים, בשנות ה-20 המצב הכלכלי בגרמניה היה מאוד מאוד גרוע. לא נדבר על 29, נדבר על 21. אין? האינפלציה הנוראית שילדים משחקים בערימות של שטרות כסף, כי לכסף אין שום ערך בכלל בגרמניה, ואין יותר תרומות, והם נאלצים, מתחם שנלר נאלצים בעצם להתחיל למכור קרקעות. עכשיו, אנחנו נמצאים בתוך המתחם של שנלר. גם מהצד השני יש קרקעות של שנלר. אפשר לראות בית שנשאר מאז, מהצד השני. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעצם בלב המתחם, לצורך העניין, אם אנחנו הולכים למאה ה-19. ובשנות ה-19 הוא מתחיל למכור קרקעות. למי הוא מוכר? למי שקונה. באים לפה יזמים, באים פה משפחת שלוש וחסידוף ועוד יזמים, והם מתחילים לקנות פה קרקעות. שלוש של תל אביב? אני חושב שהם קשורים, כן, האחים שלוש. הם, יש להם קשר. לכן תקופה מסוימת קראו למקום הזה גם שכונת שלוש, כן, לשכונה שאנחנו הולכים דרכה עוד שנייה. אפילו הייתה הצעה לתת להם שם רשמי, ששכונה תיקרא באופן רשמי שכונת שלוש, אם הם יתקימו לתת את אחד מהחלקות שקנו במתנה לשכונה כבית כנסת. הם לא יתקימו. זה תחילת מסחר בקרקעות בירושלים. אוקיי? אם אנחנו הולכים עוד פעם לבית הכרם, לבית וגן, איך אנשים קנו קרקעות? אנשים קנו מניה, נגיד בשכונת בית וגן, אנשים קנו מניה בבית וגן, המחירה הייתה אגב ברחוב יואל בשכונת הבוחרים, ומי שקנה מניה יכל להגיע להגרלה, ואז הוא קיבל בהגרלה קרקע. אוקיי, פה זה לא עובד ככה, פה מוכרים קרקעות, אנשים קונים, מוכרים, קונים, מוכרים, יש אנשים כמו משפחת חסידוף ושלוש שלא בנו פה בית, הם קנו ומכרו. והם לא קנו, הם לא מכרו במחיר שהם קנו, כן? שיהיה ברור. אם היה צריך להבהיר את זה. ואז מוכרים חלקות, ואנשים בונים. מה הם בונים? מה שהם יכולים. מי שרוצה לבנות בית לעצמו, בונה בית לעצמו. מי שבונה בית קומות, בונה בית קומות. זה גם יותר כלכלי. אתה קונה קרקע ובונה בית קומות, אז יש לך דירה, ומימנת את הדירה שלך באמצעות זה שבנית עוד דירות. זה יכול לעבוד, יכול גם לא לעבוד. וזה מה שקורה פה בשנות ה-20. מבחינת מתחם שנלר, הם מבינים ש... אם עד עכשיו יהודים רק התקרבו אליהם, אז עכשיו יהודים ממש פה, וזה נהיה פחות ופחות נעים. יש שלב מסוים שבו הם חושבים על להרחיב מחדש את השטח שלהם, ולכן כשכרם אברהם, החווה הבריטית בכרם אברהם, מחליטה למכור את הנכסים שלה, אנחנו בשנלר. שנלר חושבים אולי נקנה את הקרקע ונתרחב עוד פעם. הם קראו לזה לחווה של כרם אברהם, הם קראו ג'ודנגאט. ג'ודנגאט, החווה של היהודים. כן, הם היו מאוד אוהבי ישראל. היוזמה הזאת נפלה. בסופו של דבר הם לא מצליחים לקנות את החלקה, או לא מצליחים, או לא מנסים, זה לא משנה.
ובשנות ה-30 מתחם שנלר מבין שאין להם מה לחפש פה יותר, והם הולכים לאזור גבעת המטוס, או רוצים לבנות באזור גבעת המטוס, יוזמה שגם נכשלת בסופו של דבר, ומגיעה מלחמת העולם השנייה ומלחמת העצמאות, ונגמר הסיפור של שנלר. אבל הם הביאו, איפה המפעל של הרייפים פה? אני חושב מאחורינו, אם אני לא טועה. אני לא בטוח, אני חושב מאחורינו, כי פה יש בתים שנבנו למורים. אז כל התעשייה צריכה להיות מאחורה, אם אני זוכר נכון. אז זה הקשר של שנלר, זאת אומרת, אנחנו נגיע גם לכרם אברהם עוד דקה. אז עוד פעם, יהיו פה שני מתחמים, אחד בריטי אוהב ישראל, אחד גרמני לא חשוב. והמתחמים האלה, ברגע שהם נמכרים, ברגע שהמתחמים האלה מפסיקים להיות מתחמים שמחוץ לירושלים, וירושלים מתקרבת אליהם והם מוכרים אותם ליזמים, אז אנשים מתחילים לבנות פה בתים. לפי יהושע בן אריה, לפי מחקר של יהושע בן אריה, אני מצטט אותו עכשיו בעיקר, ב-26 הוא כבר רואה פה חלוקת קרקעות או מכירת קרקעות של האחים שלוש, ואנשים קונים קרקעות, ולאורך שנות ה-20, מ-26 עד 30, נבנים פה כ-40 בתים, או כ-40 בניינים, יש פה 40 בעלי בתים, ובחודש תשרי, תפרש צדיק, כן, סוף 29, מתכנסת אספת דיירים בשכונה. כן? בנו בתים, עכשיו בנו בתים, אנחנו שכונה, בוא נתאסף ונחשוב מה אנחנו עושים. למשל, איך אנחנו נקרא לשכונה שלנו? כי לפני כן קראו לזה אדמות שלוש. למה ככה? הן כאילו לא שם רשמי. זה אדמות ששלוש קנו, ככה זה עובד. עכשיו צריך לבחור שם לשכונה. איך נקרא לשכונה שלנו? אתם יודעים את התשובה לזה? גאולה. גאולה, למה קוראים לזה גאולה? למה? אז זהו, אז יהושע בן אריה כותב שהוא בדק ונראה לו שזה לא מדויק, ככה הוא כותב בספר שלו, נראה לו שזה לא מדויק. מה לא מדויק? שזה נקרא על שם הבת של חסידוף, גאולה, ידיים בחיים. אנחנו אמרנו גאולה קרקע. אז זהו, אז יש פה שני דברים, יש פה גאולה קרקע מהמיסיון, גאלנו קרקע מהמיסיון הנוצרי, וגאולה תתנו בארץ. יהושע בן אריה מוצא שני הסיבות האלה, בעצם אותה סיבה, את שתי הסיבות האלה במכתבים שהם כותבים לוועד הציוני. הם גם ירצו גם שהוועד הציוני יעזור להם לקנות את כרם אברהם, זה בדיוק אותו שלב, כן? הם עכשיו מתארגנים כשכונה, כרם אברהם עומד למכירה, והם רוצים עכשיו להתארגן גם להרחיב את השכונה שלהם לתוך מה שאנחנו קוראים כרם אברהם, וגם להתחיל את... בשנות ה-50 וה-60 של המאה ה-19 יש רדיפות נגד נוצרים בלבנון, טוב ללבנון זה אותו דבר, כן? הביאו ילדים מלבנון, כן. אנחנו קוראים לזה סוריה כי לא היה לבנון, לבנון זה מושג של המאה ה-20. סוריה הגדולה. סוריה, אפילו לא הגדולה, פשוט כן, סוריה. מביאים אותם לכאן, יש פה מפעלי תעשייה, אגב, בסקר שנעשה בסוף המאה ה-19 זה אחד מפעלי התעשייה הגדולים והמסתכלים ביותר בארץ. חוץ מהרעפים, איזה בארץ? זה הסבון גם, אני חושב. אם אני זוכר נכון, גם סבון. סבון ורעפים. איזה, מה? סבון? סבון. סבון ורעפים. רעפים, זה... זה התחרה עם רעפי מרסי. נכון. התחרה חזק. זה בצרפת, אה? לא, זה לא קשור לך. לא, נכון, זה לא קשור. זה גם רעפים הוא עשה. שלוש, כשמשפחת שלוש מגיעה לכאן, אני לא זוכר את הקשר שלהם שלוש ביפו, הם באים לפה רק לבנות קרקעות בשנות ה-20. מה שייך לסיפור של הדבר? מפעל גרמני, המטרה היא לתת לילדים חינוך מקצועי, זה בית ספר מקצועי, וזה גם, זה בית ספר מקצועי, זה כמו בית ספר חקלאים, שהחקלאות גם מלמד תלמידים וגם מכניסה כסף למוסד. ווין ווין. עד מתי לשמש כמוסד? הייתי כאן ב-41, היו אווירונים מלבנון, שזה משטר חדשי, בעיקר לחיפה, כי עקפו את הנמל ואת הלבניות. שלחו אותנו, כי בירושלים שקט, לדודה היה בכרם אברהם עובדיה וזה דודים של מים של ירושלים. ובכן, רחוב עמוס ועובדיה זה כרם אברהם, ולנו אמרו כילדים לא להגיע לכאן, הגדר הייתה יותר גבוהה, לא הסבירו לנו למה. ולכן אני שואל, מה היה המשך? אני יודעת שאחר כך היו הצבא וכדומה, אבל מה היה עם הילדים במוסד? אני חושב שהצבא הבריטי... האיטלקים התקיפו בחיפה, כן, בחיפה ותל אביב.
אם אני זוכר נכון, אם אני זוכר נכון, הצבא, זה לא מוקד של סיור, אני באתי לשני רק כדי להגיד שעל הקרקעות שלהם נמנית השכונה, אבל אם אני זוכר נכון, הצבא הבריטי נכנס לכאן, ואחר כך הצבא שלנו נכנס לכאן עוד לפני כל המדינה. זאת אומרת, הבריטים מביאים את שנלר עוד לפני כל המדינה, כבר במרץ אני חושב 48, ואז ההגנה נכנסת ונוצר פה בסיס. ישב פה בסיס הרבה מאוד שנים של מיון וקליטה. בית משפט צבאי, כל מה שיצא, כל המשימות של העורף ישבו פה, חטיבת ירושלים, גם קצין בריאות הנפש יושב פה, ישבו פה כל מיני אנשים, הכרתי קצין בריאות הנפש יושב פה. מה? הבקום היה פה? אני לא בקום, אני חושב שם ירושלים, קצין העיר וכאלה. כן, אחר כך היה פה כל מיני, היו פה כל מיני דברים לאורך השנים, כן? לאורך השנים, אני מדבר מיד 48, היו פה כל מיני מפעלים. אני אספר לכם סיפור אחד. בשנות ה-60 המתחם כבר היה בלב שכונה דתית, דיברנו על זה כבר בתפארת ישראל, והיה פה הרבה בעיות של מכונית בשבת. אותו דבר קורה ברחוב יחזקאל בואכה בוחרים, כן? רחוב יחזקאל עד 67 זה ציר תנועה מרכזי גם של הצבא. מישהו הזכיר פה קודם את הגבול. אז כשהצבא רוצה להגיע לעמדות הגבול שלו לכיוון גבעת התחמושת, הנתיב הוא רחוב יחזקאל, ועושים את זה גם בשבת. אז מאבקי השבת של שנות ה-50 וה-60 זה לא רק תנועה אזרחית, זה גם תנועה צבאית. זה גם חלק מהסיפור, ופה יש בסיס צבאי די עמוס. יש פה סיפור, זה בנימין קלוגר מספר בספר שלו, שעמד פה חייל בשבת בבוקר, ומגיע קצין שרוצה להיכנס לבסיס. והחייל שגיל אומר לו, אין כניסה בבסיס למכוניות בשבת, אנחנו... אפשר להיכנס רק ברגל, אני לא פתח בשבת את השער של מכוניות. והקצין אומר לו, אני קצין, אתה חייל, תפתח את השער. ומתווכחים ביניהם, והחייל יודע שהוא לא פותחים את השער בשבת, ועובר פה חסיד גור, השם שלו פנחס, אני לא אוהב את שם המשפחה שלו, ועומד ליד החייל, חסיד גור, שהוא חזר מהתפילה בשבת, ואומר לו, יישר כוח, אל תפתח את השער. והחייל הקשיב לו ולא פתח את השער באמת, והוא גם לא נענש. אתם יודעים למה הוא הקשיב לאותו חסיד גור? לא, זה היה השר של הבסיס. חסיד גור שעבר מחיפה, היה איש קבע בחיפה, עבר לירושלים, קיבל מינוי להיות לו השר של הבסיס. כשהוא חזר עם הכנסת, הוא ראה את הסיפור, אמר לחייל, אל תפתח את השער. אז הקצין לא ידע שזה הרס"ר של הבסיס כמובן. אז זה ככה בימין קלוגר מספר. ואתה תקופה כזאת, גם חרדים... הוא השתמש, אמר מאבק... אני אספר לך. רגע, שנייה. מה הוא היה הרס"ר שלך? הוא דיבר רגע על מאבקי השבת. לצערנו, השמוץ... נשתמש במילה הזאת, שהשמוצניקים, בכוונה ירדו עם הרכבים לכיכר השבת, וגירו את החרדים, וחלק מזה ש... של הפירוד עם החרדים שהם הסתגרו בתוכם, זה קשור למה ששפור, כן, היו פה הרבה מאבקי... עם הסיורי שבת הצבאים במחות. היו פה הרבה מאוד מאבקים של דווקא, היה פה סיפורים מאוד מאוד בעייתיים, הפגנות השבת שנות ה-50 מאוד מאוד קשות. הזכרתי סיפור על הרס"ר הזה כי לא מעט חרדים שירתו פה בבסיס. אני יודע את זה כי ב-2009 ליוויתי את הבחירות המקומיות בירושלים, הלכתי להמון הצהרות בחירות, לא ליוויתי זאת אומרת, קידמתי כל מיני נושאים והייתי צריך להגיע לכל מיני חוגי בית. והייתי פעם בחוג בית של פרוש, שהיה מועמד לראשות עיריית ירושלים ב-2008. היה מועמד לראשות עיריית ירושלים, וישבנו שם בחוג בית, היה שם איזה 100 אנשים, ומי שהיא רצה לשאול אותו, מי שהיא אישה לא צעירה, רצה לשאול אותו שאלה, ואז הוא הסתכל עליו וכאשר אמר, שלום המפקדת. המבסית לשעבר של שנלר, הוא שירת פה כשהוא עשה את השירות הצבאי שלו, שירות קלב. זה גם היה חלק מהאופי, זאת אומרת, אני אמרתי, החרדים והדתיים והחילונים של השכונה של פעם היו משהו אחר מהיום, באמת, אולי בלי מלחמת השבת האלה לא תספרו, אבל היה פה מרקם מסוים, ועליו אנחנו נדבר, אנחנו צריכים להמשיך הלאה. היה פה רגע, הטנקים הירושלמים. מה זה? הייתה פה פלוגת הטנקים הירושלמים. חלק הוחבאה פה. חלק הוחבאה פה. חצי בשטן וחצי פה. לא, אבל לא היו טנקים כאלה. היה פה שנה. החילונית יחידת צפן הייתה כאן, הם היו אלה ש... אני יכול אחר כך לשלוח את התמונה הזאת בוואטסאפ, זה תיק שימור שהכינו משרד אדריכלים שפירא. לא כל המידע שם מדויק למה שאני יודע, אבל לא מידע היסטורי, אבל המפות כן מדויקות. אז שכונת גאול הקרן אברהם, שכונת, מאוד קשה, אנחנו נגיע עוד מעט לשאלה למה זה, למה אני לא יודע איזה שכונה אחת או שתי שכונות, הגבולות שלהם בגדול, יש לנו את מקור ברוך, ואז שכונת קרם יגיע כפיים, אנחנו התחלנו ממש בקצה המערבי של השכונה, התחלנו את הסיור שלנו בקצה המערבי של השכונה, ליד שכונת מקור ברוך, יש לנו בהמשך את שכונת קרם, אחווה יגיע כפיים, ואז אנחנו מגיעים לכיכר השבת. אלה שתי הפינות הדרומיות של השכונה, כן?
בעצם הרחוב הזה שאנחנו הולכים בו, שבעבר גם נקרא רחוב גאולה, הוא כל הקו הגבול הדרומי של השכונה. אוקיי? אחר כך כששכונה נכנסת, יש לה פינה קטנה שנכנסת לתוך שכונת בית ישראל שערי פינה, ההתחלה של רחוב הושע, רחוב הושע 2, אני לא מסייר שם היום, אני לא לוקח קבוצות לרחוב, לעזור את זה של רחוב הושע, אין לי... כל השכונות של עוד שמגיעים, כן. חגיים, נכון? זה לא, אבל מה, שקרן אברהם? קרן אברהם גאולה, זה אותו המתחם. כל השמות פה שמות של תרי עשר, רחוב הושע 2 אנחנו לא נגיע אליו, יש שם אחד מעולי הגרדום, זה הקצה המזרחי יותר של השכונה. כן. זה הקצה המזרחי יותר של השכונה, ו... לא רואים בכל מקרה, אני יכול לשלוח את התמונה. והקצה הצפוני של השכונה זה שכונת הבוכרים, או רחובות הבוכרים. אנחנו נגיע לשם. אנחנו נגיע לפינה הצפונית מזרחי של השכונה, אז עוד פעם. דרומה, יש לנו את רחוב מלכי ישראל שבעבר נקרא רחוב גאולה, שהוא עובר לאורך שכונות שונות בירושלים, אבל הוא הגבול הדרומי של השכונה לכל אורכה. היינו בקצה המערבי, שם השכונה יותר צרה גם, אוקיי? אנחנו נגיע עוד מעט לקצה המערבי ולקצה הצפון מערבי של השכונה, ואז יהיה לנו מושג מסוים לגבי הגבולות שלה, דרך. למה שינו את השם של הרחוב מגאולה למלכי ישראל? אני לא יודע. למה לא באיזה שנה שינו את השם? אחרי קום המדינה, אני לא יודע מתי. מה התחלת להגיד על עולי גרדום, שמה? אבל רחוב הושע 2, שאחד מעולי הגרדום, שלום חביב, כן, אני לא הולך לשם היום, כי האנשים שם הם בהשקפה קצת אחרת. נקרא לזה, אני לא מסתובב, יש אזורים בשכונה שאני לא מסתובב בהם. חמאס. לא, שלא תקבל חיתולים בראש. בוא נגיד ככה, אני מעדיף את אל בשייח' ג'ראח. אוקיי? אם נהיה מאוד ברורים, עשיתי לאחרונה סיורים בסוכות, עשיתי סיורים מכרם אברהם לשייח' ג'ראח, בשייח' ג'ראח נשמתי לרווחה. אני לא צוחק. כאילו קצת צוחק, אבל לא באמת. אוקיי, אז דיברנו קצת על גבולות... אני דווקא עברתי פה... אמרתי למאבטח שגם יושב צורך, עכשיו אתה רגוע. סליחה. אוקיי. לא צעדו עליי ואני מקצר מאוד. דיברנו על מתחם שניה, דיברנו על גאולה, דיברנו קצת על תאריכים. 1941, סליחה, 1930, נוצרת מצפון לשכונת גאולה, בין שכונת הבוכרים לשכונת גאולה, אותה שכונה שנקראת כרם אברהם. אני אתן קצת מסגרת זמנים. 1941, ועד גאולה, ועד כרם אברהם, אומרים, למה שנהיה שתי שכונות? אנחנו בעצם לא באמת שתי שכונות, ומחליטים להתאחד. נוצרת פה שכונה אחת, גוש 80, תל ארזה, כרם אברהם, גאולה, איך קוראים לה? לפי איך שאת רוצה. כל אחד קורא שכונה שלו איך שהוא רוצה. אף אחד, מדינה חופשית. באמת, כל אחד יגיד, אנשים שגדלו כאן בשכונה הזאת, לפי השם של השכונה, את יודעת מה הם. אם מישהו אומר שהוא גדל בגאולה, את יודעת מה הוא חושב על עצמו, ואם אומר שהוא גדל בכרם אברהם, את יודעת מה הוא חושב על עצמו. רגע, גברי. כן. שנייה, גברי. מה? אמרת כבר... כן. אמרת השכונות האלה, אחווה, תחזור לשמות. אם אני זוכר נכון את הסדר, רוחמה, סליחה, כרם, רוחמה, אני אומר, שכונת כרם, הרחוקה מאוד. כרם הכי רחוק, כן? רוחמה, יגיע כפיים ואחווה, אם אני זוכר נכון את הסדר, ממערב למזרח. עכשיו, שבנחלאות יש הרבה שכונות כאלה, ופשוט היום נתפס המילה נחלאות. כן. גם פה, המרחב גאולה היום, מבחינת עיריית ירושלים, כשאומרים מרחב גאולה, הם מתכוונים כל השכונות האלה, ורחובות הבוכרים, ובית ישראל, זה מתחם גאולה של מינהל קהילתי גאולה. זה כמו שהיום נחלאות, נחלאות למעשה היא הרבה הרבה שכונות קטנות, לפי המקורות, לפי העדות. המקום זה נחלאות. כן. עכשיו, אנחנו עוד לא מגיעים לשלב הזה שגאולה הופכת להיות ממש המרחב של כל האזור שאנחנו נמצאים בו. זה כבר שנות ה-70, שנות ה-80, שהשם גאולה תופס את כל המרחב. אנחנו עדיין בתקופה שיש פה שלוש שכונות שהן מעין שכונה אחת ביחד, כי באמת הצבעתי לכם על הגבולות של המרחב הזה, של תל ארזה, כרם אברהם וגאולה, אין ביניהן גבולות ברורים בין שלושת השכונות האלה. הן שלוש שכונות שנוצרו על ידי אנשים שונים בהזדמנויות שונות. אף אחת מהשכונות האלה לא נוצרה על ידי קבוצה כמו שכונות אחרות שמנינו בירושלים, ולכיוון שנוצרו באותה צורה של יזמים שבונים בתים ואז הופכים להיות שכונה, ומכיוון שהם יושבים בתוך מרחב לא גדול ואין גבולות בין המרחב הזה. לא חצרות, זה לא שכונות כמו חצרות, כן. חצרות. כן, יש פה בניינים מגורים. זה שכונה מודרנית. זה מה, בניינים מגורים? כן, בניינים, ואז אומרים לצפון, אנחנו כרם אברהם, אתם גאולה, אנחנו שכונה אחת. ב-1941 הם מקימים, עוד לא אמרתי לכם איפה המתחמים, בגדול בגדול גאולה זה הדרומי יותר וכרם אברהם זה הצפוני יותר. בערך. מה זה תל ארזה? זה אומר, זה קצה שם, אנחנו לא נגיע לשם. מה המקור של השם? לא, אבל המקור, יש שם תל, היסטוריה, ארכיאולוגים. המקור? הארץ של הרצל. מה? הארץ של הרצל. העץ של הרצל? כן. הארץ שלו היה ארץ. אבל למה קשור לשם?
כתוב תל, אמרת תל. ככה קוראים לשכונה, זה שכונה גבוהה. על שם העץ שהוא נתן. זה עץ באיזה בית אברה או משהו, לא? כן, כן, זה קשור לבית אברה, זה כן, זה לא... אבל בסוף זה פרוש, העץ לא נתן. אמרתי, הארץ הוא לא ארץ, זה משנה, זה פחות חשוב, כן. קדם? מכאן הולכים לכרם אברהם, למתחם שנקרא כרם אברהם. וננסה להכיר את ההבדלים בין השכונה. מה שאנחנו נעשה פה, אנחנו נעשה פה כמה תחנות, יש לנו בערך שעה. אנחנו נעשה פה כמה תחנות, נכיר כמה דמויות, דיברנו על היסטוריה של השכונה. נכיר את ההיסטוריה של קרב אברהם. ואז אנחנו נכיר כמה דמויות שגרו כאן, נעשה לדבר מי גרו כאן בעבר, מי גרים כאן היום. אני כן אנסה לעשות, לראות אם אני יכול בעוד תחנה לעשות הדרכה בשכונה שקטה, בלי מדונה, כי זה באמת מאוד מאוד מפריע לשכנים. ואז אנחנו נמשיך. אנחנו הולכים מכאן לרחוב עובדיה. אוי. כן, בואו. אני מבקשת להידחי. אין בעיה. אומר, זה רק מצביע על בית הכנסת. ככה נוצרים בתי כנסת בשכונה שלא תכנו בבתי כנסת מראש. לא תראו פה בתי כנסת גדולים. כן, יש בית כנסת אחד מאוד מאוד גדול בשכונה. חבר'ה, אם כולם יהיו בשקט, תשמעו. תאמינו לי. ככה גם נשיג משמעת. נעשה בלי מדונה, לא נפריע לשכנים, ואתם תהיו בשקט, זה מצוין. ככל שנראה, כן, כן, כן. זאת אומרת, יש פה בית כנסת אחד. יש עוד בית כנסת אחד בשכונה שהוא באמת... רק אמרתי, תראו מה זה, מה קורה בשכונה שאין בה בתי כנסת מראש. בתי כנסת תמיד נוצרים. יש פה מתחם אחד של בית כנסת שכן נבנה, לא על בסיס בית מגורים. יש פה גם בתי כנסת שאנשים תרמו אותם. כן, זה מישהו שתורם חלק מהבית של בית כנסת. ויש פה גם בתי כנסת שנבנו מראש כבית כנסת. אתם תראו אבל שהמבנה שלהם מראה שזה לא משהו שתכנן מראש להיות בית כנסת של השכונה. אנחנו נעבור לידו ברחוב מלאכי, נראה גם את זה. אז אנחנו הולכים עכשיו, אמרתי, לראות את כרם אברהם, להבין מה זה הכרם הזה שאנחנו מדברים עליו, כרם אברהם או כרם אל חליל, ונכיר כמה אנשים בשכונה, ובעוד שעה אנחנו נגיע למלון, שם יש גם שירותים ומה שצריך, אז זה, בואו. אנחנו נמצאים במתחם שנקרא כרם אברהם, גם מקורו מתקופה מקבילה למתחם של שנלר. נשארים כאן. אז תעלה למעלה על החומה, גמרנו. לא, אני, השנייה, בואו חבר'ה. בואו חברים, פשוט תנו לי ונהיה בשקט והכל בסדר. אל תסגרו את השער שנוכל לצאת מכאן והכל בסדר. כן. חבר'ה, אנחנו נמצא פה דקה ואנחנו זזים. כרם אברהם, המבנה הזה, מבנה היסטורי, אני מבקש גם לא להתפזר במתחם כי אני עוד מעט אלך ואז לא תדעו לעקוב אחריי. המתחם הזה גם מקורו ב-1860, כלומר, אם אנחנו מדברים על יהודים שמעין עושים פה יציאה מהחומות, אני אומר מעין יציאה מהחומות כי לא גרו כאן, זה לא מתחם שגרו בו, זו חווה חקלאית שיהודי ירושלים, העיר העתיקה, עבדו בה, אבל במידה מסוימת הבית הזה מקדים כל יציאה אחרת מהחומות. כלומר, אם היציאה מהחומות הכוונה לסתור איזשהו שינוי בירושלים, הרי יהודים שעובדים בחקלאות, ולפני הקמת מוצא, זה שינוי מאוד מאוד גדול. מי שמקים את המקום הזה הוא הקונסול הבריטי בירושלים, אוקיי? זו תקופה שבה מעצמות מחליטות להעמיד בירושלים קונסוליה. העיר אולי לא חשובה כלכלית במאה ה-19, אבל היא חשובה מאוד מאוד מבחינה דתית, ויש מדינות שעדיין מחזיקות קונסול בירושלים. למשל, האמריקאים עדיין מחזיקים את הקונסול שלהם. האמריקאים מינו פה קונסול לפני 150 שנה, הם עדיין מחזיקים קונסול בירושלים. מה? לא, קונסול אחד, יש שגריר. יש שתי קונסוליות, אבל יש אדם אחד. הקונסול האמריקאי, אגב, בירושלים לא כפוף לשגריר בתל אביב, או בירושלים. הקונסול בירושלים הוא דמות עצמאית, כפוף ישירות לוושינגטון. זה שריד מהתקופה העות'מאנית. תפקיד שלא ביטלו אותו. יש כל מיני תפקידים כאלה שלא ביטלו אותם משום מה. כרם אברהם 1860, הקונסול הבריטי מקים את זה, הוא מקים עוד חווה גם ליד אפרת של היום, כן, בארטס. ההבדל בין שם לפה זה ששם זה מקום, בארטס זה מקום יותר מיסיונרי, יש שם כל מיני מיסיונרים וידים ומרים, פה למיסיונרים אסור להיכנס. הוא מקפיד על זה שהוא רוצה לדאוג לתעסוקה ליהודים שגרים בעיר העתיקה, ואין כאן פעולה של מיסיון. כן, יש כל מיני כתובות יותר נוצריות, למשל על השער, על הכניסה פה, היה פה פעם מעין פסוק שנקרא יראת השם מועלת לכל, אני לא יודע מאיפה זה, ובתנ"ך זה לא, אני מניח שזה הברית החדשה, אני שאלתי את חנה בן דקובסקי אם מכירה איזשהו ציטוט כזה, היא אמרה שאם זה בברית החדשה זה בעברית מאוד מאוד ישנה, כי אף אחד לא יתרגם, לא יכתוב ככה היום. יראת השם קודמת לכל. מועלת לכל. מועלת? מועלה? מועלה, כן. מועלת לכל. ככה דיברו במאה ה-19, כן?
מי שימצא איפה זה, מי שימצא איפה זה מופיע, מאיפה הציטוט הזה? מופיע על המשקוף, זה כבר לא מופיע פה. שם, על המשקוף שם? כן, זה כבר לא מופיע שם, כשאחרי זה חסידות קרלין משמרת את המקום, את זה הם לא שימרו. החליפו את זה בפסוק אחר. הוא הייתה חווה חקלאית? כן. חווה חקלאית זאת אומרת שהמתחם מסביב, אוקיי? אנחנו דרך רחוב צפניה, כל המתחם היה חלק מאותה חווה חקלאית, פה זה רק המרכז שלה, פה זה המחסנים והמרכז של האיסוף מזון והגורן. אוקיי, זה... הם הצליחו להתפרנס, למכור ירקות בשוק, זה היה עסק לכל דבר. ככה אומרים, אני לא יודע כמה זה הצליח, וזה המשיך אחרי שהוא עזב, זאת אומרת הוא עזב, הוא עצמו פשט את הרגל, הוא עזב, אבל מתחם... ג'יימס פין, הקונסול, הוא עוזב את המקום, אם תיכנסו לוויקיפדיה תראו שכתוב שם שג'יימס פין מכר את הקרקעות לפועלים שלו שהקימו שכונה, ככה כתוב בוויקיפדיה. גם בדוח הזה שהצטטתי מקודם של האדריכלים, משרד האדריכלים שפירא, גם מצטטים שהוא מכר את הקרקעות לפועלים והם הקימו שכונה. אממה, ג'יימס פין עזב את הארץ בשנות ה-60 של המאה ה-19, והבניינים פה בשכונת כרם אברהם זה שנות ה-30 של המאה ה-20. אז אם הפועלים שלו צריכים להקים פה בתים על הקרקעות, יותר מ-50 שנה, הרבה יותר מ-50 שנה. לפי יהושע בן אריה, המקום ממשיך להיות בבעלות חברה בריטית עד שנות ה-20 של המאה ה-20, ונמכר, זה התיעוד של יהושע בן אריה, פרופסור יהושע בן אריה, נמכר לחברת עזרת נידחים, והם מוכרים את הקרקעות למי שרוצה לקנות. אנחנו נבקר בבית כזה ברחוב צפניה. פיסות? כן, ככה מרוויחים יותר. איזה רחוב עברנו עכשיו? אנחנו ברחוב עובדיה. לבריטים היה אינטרס שליהודים יהיה טוב בירושלים כבר ב-1860. לא היה להם שום אינטרס בזה. ובגלל זה גם פיתרו אותו. הוא עצמו, ג'יימס פין האמין בזה. הוא היה טוב. מטעמים דתיים או משהו כזה. כן, ג'יימס פין האמין בגאולת ישראל, הוא היה מאלה שהאמינו בזה. זה לא משהו שהוא קיבל הוראות מהממשל הבריטי, והם מאוד כעסו עליו גם. זה ממש לא מה שהוא היה אמור לעשות פה. הוא אמור לייצג את האינטרסים של הבריטים מול הטורקים. לעזור ליהודים זה לא הסיפור. זה לא המשימה שלו. אני יכול להגיד לכם שנגיד הקונסול האוסטרי כן ראה לעצמו משימה לעזור ליהודים, ליהודים שלו. כן? אבל לג'יימס פין לא היו נתינים בריטים שקשורים אליו כאן. היו פה אחר כך אולי נתינים בריטים, אבל לא בתקופה הזאת. הוא עושה את זה כי הוא מאמין בעזרה ליהודים, ממש לא ראה של... להפך. לא ראה, בניגוד לדעת השולחים שלו. הם גם פיתרו אותו בסוף. החווה פה ממשיכה? פתוח. למטה? אפשר להיכנס? כן, בוא. אתה שאלת אותם? אין את מי לשאול, בואו. תעצור. אני מעדיף, אני רגע, אני מעדיף, אבל אין לנו זמן, אני מעדיף. שווה. אבל אני גם מעדיף להיות... אתה מוותר? כן, כן, אני... עדיף מושב. הגיעו לפה, למתחם בו עצמאי. נכנסים, ואז בתוך העולם הזה עוד עולם יש... מערת קולומבריום, תעשו את זה באופן עצמאי. כן, כי אנחנו היום עם מערת קולומבריום שם עם כל הקבוצה הזה. אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו צריכים עוד 50 דקות לצד השני. כן, זה ימין, אין שום בעיה, זה ימין, נכנסים פה לבניין. אני פשוט רוצה ללכת לדוגות. צילמתי את זה ב... כן, שנייה. כן, מה שיש פה במתחם, יש פה קולומבריום שנחשף תוך כדי שהם בנו מחסנים. קולומבריום זה מערה של יונים. גידול יונים. מערה לגידול יונים. כן. מתי נחשף? או לא קולומבריה. כשבנו פה את המחסנים של החווה במאה ה-19, הם פתאום גילו שבעצם היה פה מתחם ששומרים בו יונים, גידול יונים למאכל. בערך, כן. לא חושב שמישהו חקר במספיק. לא יהיו פה חפירה ארכיאולוגית במאה ה-19, אבל כן. ביזנטי זה בסדר. שיהיה, בסדר. אני לא בטוח, אני לא חושב שמישהו יודע. כן. מה, לפסוק? ביראת השם מקור חיים. מוצאים את הפסוק, אז בוא נראה את הפסוק. לא, זה הוחלף. הוחלף להישאר מקור חיים. זה הוחלף הפסוק? סליחה. הפסוק הזה הוא פסוק חלופי. יראת השם מקור חיים זה פסוק חלופי, זה לא הפסוק המקורי. רגע, אני רוצה מיד ללכת, שנייה. תהיה חוצפן. לשבור לו את המילה? לא. שנייה, אני באמת רוצה להספיק עוד, אז אני יוצא מיד לזוז. מה שיש פה היום... אנחנו התחלנו בכלל שאנחנו ממושמעים. כן. מה שיש פה היום זה יש פה קריית חינוך של קרלין סטולין, הם עשו פה עבודת שימור מאוד מאוד יפה של המבנה, ויש פה תמונות, גם תמונות שמראות את מה שהיה פה פעם, וגם תמונות שקשורות בכלל לתולדות קרלין בירושלים, כחסידות שהייתה ממש מהראשונים שחוזרים לארץ ישראל. ההיסטוריה של חסידות קרלין בארץ ישראל היא יותר מ-200 שנה, והם גם מאוד מאוד מתגאים בזה, זה שילוב של ההיסטוריה העתיקה של החסידות בירושלים. עם זה שמבנה עתיק, השתלף פה משהו יפה, בעבר היה פה גם כנסים, של, איך קוראים לזה, פעמוני ארץ, של כנסים לארכיאולוגיה, כנסים חרדים לארכיאולוגיה, זה מאוד מעניין. זה היה פה פעם בעבר, זה עבר למקומות אחרים ברגע של המקום היה צפוף מדי, אבל זה גם היה משהו שקורה פה, אז יש פה, יש הערכה מסוימת ההיסטוריה של השכונה, אני חושב, אני מדגיש את זה,
כי רוב תושבי השכונה לא עסוקים כל כך בהיסטוריה של השכונה או במורשת שלה. המועצה לשימור אתרים למשל היום לא תשים שלטים של מועצה לשימור אתרים במרחב שאנחנו נמצאים בו. איך שהם הגדירו את זה, צפונית לרחוב יפו לא שמים יותר שלטים של מועצה לשימור אתרים, כי שמו וחבל. זה לא נשאר. זה לא נשאר, לפחות לא קרי. עכשיו יש נהל הרעייה שם שלטים והם בסדר. הם ישנים כנראה. זה נעור שם. כן, מה? זה חסד ביטש. זה ישנים. גברי הזכיר את הדוסה של רוזין וסטלין קרלין והתתה. אני ממליץ לכם על ספר שיצא עכשיו בהוצאת זלמן שזר, שנקרא שטיימל בדיזנקוף של מיכל גלטר. היינו בסיור, היה לנו סיור, היה לנו כבר סיור עם אבי בלדי. היה יום לפני שהתחיל עם המלגן. היו 26 חסורות. כן, משהו לפני, מה, זה היה בדיוק. כן. בואו, אני רוצה להמשיך. לא, היה גם סיור קודם עכשיו. בספר שם באמת, זה בעיקר מתעסק על האדמו"רים בתל אביב. והם מתייחסים גם לירושלים, אבל על כל ה... בעקבות קרלין סטלין, זה קשור גם לסיור שעשו עם טובה קלר מול שער שכם לניסן וישראל בק, שזה, ואז אחר כך ישראל וניסן בק רכשו את הקרקע של תפארת ישראל ליד בית הכנסת הקראי ברובע היהודי. זאת אומרת, הדברים מתחברים. אז יש פה משהו מאוד מיוחד, שווה מקום מאוד מאוד מעניין, אולי נעשה פעם סיור ירושלים תת-קרקעית, זה גם יכול להשתלב בזה. אנחנו הולכים לקיר עכשיו, כן. המבנה המקורי זה לא שתי הקומות, או שזה כן? כן, כן. שתי הקומות? כן, כן. אני אגיד לכם עוד סיפור אחד, כשהתחילו לעבודת בחווה, עוד לפני שהחווה התחילה לייצר תוצרת, ג'יימס פין ראה שחלק מהאנשים שמגיעים לעבודה, תשבו עליו, אנחנו... הם התחילים ללכת ברגל, אין תחבורה ציבורית במאה ה-19, או תחבורה בכלל. הם באים ברגל לעבוד בחווה בימים הראשונים, הם היו מתעלפים בדרך. כי לא היה להם אוכל בבית. אז הוא התחיל להנהיג שהוא מחלק גם אוכל לעובדים פה, לפחות בשנה הראשונה, עד שמתחילה להיות תוצרת, מתחילה להיות משכורת, ואז מתפתח. אבל בהתחלה שאנשים מתחילים לעבוד, לוקח זמן שמקבלים משכורת, כן? לפחות חודש. ולוקח זמן שהחווה מייצרת תוצרת, הוא דאג להם לאוכל. לגבי ירושלים, בכלל של המאה ה-19... גם לחקלאות, גם לימד אותם במקצועות. כן, חשוב להבין את זה ב... גם תייחים וגם תכשיטנות וצורפות. זה חשוב להגיד שברבי ירושלים של המאה ה-19, אנחנו מדברים על כספי החלוקה, אנשים שחיים מכוללים וכדומה. אנשים שונים שמגיעים לירושלים באותה תקופה של אמצע המאה ה-19, אם זה מונטיפיורי, אם זה פרנקל שהקים בספר למל, מתארים כולם את אותה תמונה, שכאשר באים לתושבי ירושלים ומציעים להם אפשרויות פרנסה, הם הולכים על זה. אוקיי? תושבי ירושלים, כשהיה אפשר להתפתח כלכלית, הלכו להתפתח כלכלית, הם היו אנשים שרצו לעבוד. להתפרנס, אני לא יודע מה זה להרוויח. להרוויח זה מושג חדש יחסית בירושלים. להתפרנס לכבוד. זאת אומרת, זה כן מושג שהיה קיים בירושלים. אלה שהתנגדו לזה, זה מתוך מאבקי כוחות. זה לא בהכרח אומר שהדעה של אנשי ירושלים הייתה נגד פרנסה. גם שמוקם בית ספר למל, שבסוף עובר גם להיות לא רחוק מכאן, רבני ירושלים בהתחלה מוכנים לשתף פעולה עם הדבר הזה. זה חשוב לדעת. בוא, אני רוצה שנמשיך לתחנה הבאה. אנחנו נדבר פה על שני שכנים מאוד מיוחדים, השכן השני גר ברחוב, שניהם חברים מאוד טובים. מי שגר כאן? מי שגר כאן במשך הרבה מאוד שנים היה הרב צבי יהודה כהן קוק. כאן? כאן. זה הבית של רחוב עובדיה 24. הקרקע זה הסוכה שלו. אני חושב שכן, אני לא בטוח. אני הצלחתי לברר שהבית של נזיר הקומה השנייה בבניין ליד, אבל כאן בעניין זה גר הרב צבי יהודה כהן קוק. אני יכול לברר את הכתובת שלו, את החכמה המדויקת שלו. אני אספר עליו שני סיפורים. חזי פה עם התיק שלי? שרף אותו. זה חבל, כי אני צריך להקריא ממנו משהו. איפה חזי באמת? הוא הלך לחפש בטח כל מיני ממצאים ארכיאולוגיים. זה הרב, זה הבית של הרב צבי יהודה. כן. שני סיפורים עליו. בספר ש... חזי ברח לי איתו עכשיו. כן. רחוב עובדיה 24, בית של הרב צבי יהודה. תהיו איתי. הרב צבי יהודה כהן קוק, הבן, לא האבא, כן? בדרך לפה שמעתי בגל גלץ, השמיעו את המילים של הרב קוק, ששארו בני לנדאו עם הישיבת מרכז הרב. אוקיי.
שנייה רגע, אני אספר סיפור עליו. שני סיפורים עליו, סיפור אחד חזי ברח לי עם הספר. וזה מעניין לראות שזה הסיפור של בנימין קלוגר. בואו, תנו לי, תהיו איתי, בבקשה. יש לנו ממש מעט זמן ואני רוצה בשבע להגיע למלון. אני רוצה לזכור גם מה אני אמור לומר. אז שני סיפורים עליו. הסיפור שבנימין קלוגר בוחר לספר עליו בספר שלו, זה שהרב ציודה, סיפור כפול כזה, פעם פגש תלמיד שלו, והיה שם בקבוק יין, הוא שאל את התלמיד למה היין בלי הכשר. התלמיד אומר, מה זאת אומרת? יש עליו בדק. אבל לא שאלתי על בדק, שאלתי למה הכשר אין עליו בקבוק. וגם בנימין קלוגר מספר באותו הכשר, שהיה צריך קצת הבדלה. ופתאום רואה שבבית פה יש לו בקבוק רק עם בדק בלי הכשר של הרבנות, לא הוציא את השבת, לא הוציא את הדלה, עד שנתנו לו הכשר רבנות. מי שיודע, פעם במרכז הרב, ככה נהגו. ישיבת מרכז הרב לפני 40 שנה, אם יש בדץ, לא אכלו את זה. קשרות זה רבנות. זה סיפור שבנימין קלוגר מספר לספר עליו. אני חושב שבתור כותב חרדי, בסיפור הזה יש קוריוז עליו, זה קוריוז מעניין. אני אספר סיפור אחר על הרב צבי יהודה, שבעיניי הוא הסיפור יותר חשוב. שמי שמתאר אותו, מי שמספר את זה, זה אבא של גיסי, הרב פילבר, וככה הוא כתב לפני כמה שנים, שהוא ראה לאחרונה שהרבה אנשים אומרים שהם התלמיד האמיתי של הרב צבי יהודה. והרב פילבר אמר על זה שמי שאומר שהוא התלמיד האמיתי של הרב צבי יהודה, חזקה שהוא לא תלמיד של הרב צבי יהודה, שהוא לא התלמיד האמיתי של הרב צבי יהודה. הוא אומר שהרב צבי יהודה, הוא התכוון לתלמידים מאוד מסוימים ומאוד מפורסמים, לא נרחיב בנושא. שאני לא אקבל שום תגובות נזמות. כי מה, כי תלמידים אמיתי לא אומר שאומרים. לא, כי זה תלמידים, הוא מתכוון תלמידים מאוד ספציפיים. ומה שהרב פילבר מתכוון לומר, הוא גם כתב את זה במאמר שלו, הוא אומר, הרב צבי יהודה לא היה עונה לשאלה, הוא היה עונה לשואל. כלומר, אם שני אנשים היו באים אליו באותו יום עם אותה שאלה, הם היו יכולים לקבל תשובות שונות. כי יש תלמיד שהתשובה שלו היא כזאת, ויש תלמיד שהתשובה שלו היא כזאת. אוקיי, כשהרב חנן פורט התלבט אם להיות בישיבה או לצאת ולעשות דברים למען עם ישראל, שלחו אותו החוצה, ולא כי הוא לא ידע לשבת ללמוד, כן? כל אדם יש לו את המשימה שלו. אנחנו נמצאים פה גם במרחב שבו גם הרב צבי יהודה וגם אבא שלו פעלו. הישיבה שלהם הייתה מאוד מאוד סמוכה לכאן, לא ישיבה בקירת משה, כן? הישיבה ברחוב הרב קוק. ואנחנו גם נמצאים בסמיכות לישיבת חברון, לא יודע אם הספיק לעבור בישיבת חברון היום, ישיבת חברון ההיסטורית של פעם, היא כבר לא פה יותר מ-50 שנה, ואגב אחד ממנהיגי הישיבה באותה תקופה בישיבת חברון בדיוק נפטר לאחרונה, הרב אזרחי, אתם ראיתם בטח מודעות פה בדרך. כן, ברוך מרדכי אזרחי. יכול להגיד לכם שכששמעתי שהוא נפטר, זה היה ביום חמישי לפני שבוע, אני חושב. ביום חמישי לפני שבוע, התקשרתי לאמא שלי, אמרתי לה, מחר הבוקר שאת יוצאת לתדלק, תודה רבה. ההורים שלי פשוט היו שכנים של הרב אזרחי הרבה מאוד שנים, עד לפני שבוע. אמרתי לאמא שלי, האם אמרו שהלוויה ב-9, אז יום שישי שתוצאת לתדלק, תהיה הרבה לפני כן, שלא יקבו את החדלק. היא נכנסה ב-7:30 לתדלק, ב-7:45 שהיא חזרה מתחנת דלק כבר לא היה כניסה לרחוב. בבית וגן. היא אמרה לשוטר, אבל אני גרה, תנו לי כאן, אבל אני גרה פה. לקחו את הדרך חיין כניסה, נכנסה מהצד השני, קיצר. זה הרב אזרחי, גם הם מנהיגים פה, למה אני מזכיר את זה? ישיבת חברון של פעם היא ישיבה שאפשר להגדיר אותה כישיבה חרדית, אבל ישיבה שבה חגגו את יום העצמאות לפחות בשנים הראשונות. וגם אחד התלמידים המפורסמים בישיבה, שיצא מישיבת חברון, שגם רואה בעצמו כתלמיד של תורת הרב קוק, זה הרב עמיטל. הרב עמיטל, שלמד בישיבת חברון בשנות ה... בסוף... הרב עמיטל למד בישיבת חברון, מה שמוך פה? והיה הולך לשיעורים, גם פוגש את הרב צבי יהודה וגם הולך לשיעורים אצל הרב חרלאפ כדי ללמוד את תורת הרב קוק בסוף שנות ה-40, לפני קום המדינה. בואו תנו לעבור. אז זה גם חלק מהאופי של השכונה שהיה פה פעם, של חרדים ודתיים לאומיים, שקשה להגדיר את הגבול ביניהם. חברותה של הרב צבי יהודה גר פה בהמשך הרחוב. לא יודעת, איזה, מה? מה? יותר רחוק, לא זאת. לא יודעת, הצד השני. היית אצל הבית? אז מי שגר בקומה השנייה בצד השני של הבית, רחוב, אנחנו ברחוב... עמוס.
כן, לא, אבל כתבתי, זה רחוב עמוס 28, כתבתי את כל הכתובות פה בדף, שאני לא אשכח. ומי שגר כאן היה הרב הנזיר. איזה חוב זה? פה, בגלל זה. הבניין הזה, אבל... קומה השנייה למעלה בצד השני. אז עדיין עובדיה? עמוס. עמוס, זה רחוב עמוס. אנחנו רחוב עובדיה, רחוב מעגלי. נכנסנו מרחוב עמוס בקצה השני של רחוב עובדיה, עשינו סיבוב, חזרה לרחוב עמוס. זה לא בדיוק רחוב ללא מוצא, אבל הוא מתחבר בשני המקרים לאותו רחובות. מאחוריי, בהמשך פה, זה רחוב צפניה. לא, תנו לה לעבור, למה הוא לא... לא בעיה. הרב הנזיר היה, התגורר פה בשכונה הזאת כל יבי חייו, עד שהוא נפטר. כמו שהרב צבי יהודה התגורר פה עד שהוא נפטר. אפשר להגיד ששניהם היו קצת חריגים פה בנוף של השכונה בשלב מסוים. צריך לראות אם הכנתי את התמונה הזאת מראש. יכול להיות ששכחתי. הנה. התמונה של הנזיר שחי כאן. יש סיפור שהרב אביה הכהן סיפר לי לפני כמה זמן. הוא היה בעצם נזיר במובן שגידל שיער. לא נזיר כמו... חשוב להבין, נזיר של יהודים, לא הרמית. הרמית זה משהו אחר לגמרי. אנחנו פשוט חושבים על המילה נזיר, חושבים על נוצרים, הרמיתים. זה משהו אחר לגמרי, אין שום קשר בין הדברים. מה שאסור לזה, כן, מותר לזה, נזירים נוצרים נגיד שותים יין, ועושים דברים, אז זה הפוך לגמרי, האיסורים הפוכים לגמרי, הוא הקפיד לא לשתות יין. הוא גידל שיער. אבל הוא גידל? כן, כן, גידל שיער ארוך. והבן שלו... הבן שלו גם... עד איזה גיל? זהו, אז יש סיפור על הבן שלו, הרב יעקב סיפר לי, שיש סיפור שהבן שלו, הרב שער יישוב הכהן, גם גידל שיער עד גיל 18, גם חשב להיות מעין נזיר כזה. ומספרים שפעם בשמחת תורה, הוא הלך ופגש את הרב חרלאפ, ורקד עם הרב חרלאפ, ופתאום נפוץ השמועה שהרב חרלאפ רקד בשמחת תורה עם בחורה. היה בחור צעיר, הרב שרישוב הכהן. כן, זה סיפור שלנות. אם נספר סיפור חשוב על הרב הנזיר, אז ב-1962 סיפורים על הנזיר, 1967 הכותל משוחרר, על ידי לוחמי צה"ל במילואים, אני לא אגיד איזה חטיבה כי זה מריבה שלמה ואני לא נכנס לזה. חיילי צה"ל במילואים כבשו את הכותל, לא חשוב איזה חטיבה. ואני לא נכנס לשאלה, נשלח ג'יפ לאסוף את הרב צבי יהודה ואת הנזיר ואת אורי צבי גרינברג. אבל אני רוצה להדגיש למה זה מאוד מיוחד, תושבי ירושלים באותה שעה רובם לא ידעו ששוחרר הכותל. לא הודיעו את זה ברדיו, מי שזוכר, יש את ההקלטה מפורסמת, אינני אדם דתי, אבל אני נוגע בבני הכותל וכו'. היום זה היה עובר בוואטסאפ מיד באותו רגע. אז לקח יום שלם עד שהצנזורה התירה להודיע שבכלל הכותל נכבש, כי בהתחלה הפיקוד אמר, כבשנו את העיר העתיקה, כבשנו את הר הבית. שוחרר. שוחרר, מה עושים עם הדבר הזה? כיבוש זה לא מילה רעה, מה רע לכבוש? אני לא רוצה שתולפים. חבר'ה, אם תהיו בשקט, כולם ישמעו אותי. טוב, חברים, אנחנו שוב קבוצה יותר גדולה ממה שתכננו. אני אומר, למה אני אומר את זה? כי אני יודע שאימא שלי, לא יודע אם יש לי את התמונה הזאת גם, אימא שלי גרה ברחוב הפלמח בבית שהופגז במלחמת ששת הימים, אם אני זוכר נכון שהיא 34, הבעל בית בכותל, הבעל בית שם שלט, אל תרחמי לנו, הפסדנו קיר, הרווחנו כותל, זה ברחוב הפלמח התמונה הזאת. בית של מרדכי לום שנפטר לפני שנה. ולמה אני אומר את זה? כי הם כבר ב-10 בבוקר, הם וכל השכנים, קיבלו הודעה על שחרור הכותל. למה קיבלו הודעה כל כך מוקדם? כי הם ישבו בבית של אסתר בזק, ובן דוד של מרדכי שישר היה מגויס כעיתונאי. וברגע שהוא שמע מה קרה, הוא התקשר לבת דודה שלו, לא תאמיני מה קרה עכשיו. רוב האנשים שמעו על זה בערב, כשהצנזורה מחליטה. הרב צבי יהודה והנזיר כבר מקבלים רשות להיכנס. זה מאוד מאוד מיוחד, אוקיי? שאורי צבי גרינברג והרב הנזיר והרב צבי יהודה מקבלים אישור להיכנס לעיר העתיקה, זה בשלב שבו רשמית אסור לישראלים להיכנס לעיר העתיקה, עד חג שבועות בבוקר, אסור לישראלים, לאזרחים להיכנס לעיר העתיקה. אתם תמצאו תמונות של אזרחים שהיו בעיר העתיקה לפני חג שבועות, קל מאוד לזהות את זה, כי הם היו בתוך מה שעוד לא היה רחבת הכותל. בתוך הסמטה. יש אנשים שעשו את זה. איך הם עשו את זה? אז כמו הרב צבי יהודה, יש... מתאים לטיולים. זהו, אז אמרתי, יש אנשים שהכירו קצינים מצוירים. מגיעים לכל מקום, אה? יש אנשים כמו הקצינים, שהכירו קצינים שלקחו אותם, כמו אורי צבי גרינברג והרב הנזיר והרב צבי יהודה. ויש אנשים שאמרו לעצמם, הצבא הירדני כבר לא פה, הצבא הישראלי לא ממש אומר על הגבול. נכנסים. היו כמה כאלה, רוב תושבי ירושלים חיכו לחג שבועות בבוקר.
וזה גם מתועד. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שבפעם הראשונה... היו דגלים לבנים. היו דגלים לבנים שאנחנו הרשנו. דגלים לבנים היו... אבל הסיפור באמת, הסיפור של כיבוש ירושלים מאוד מאוד... אני רוצה לספר לך. שנייה, רגע, אני... שאני הייתי עוד בכותל עם המחיצה בשנה שביעי של פסח, בדיוק שנה לפני הכרזת המדינה. אז מה שמתארת בתהילה, ראיתי במו עיניי. סיפור אחר על הרב צבי יהודה? מה? לא רחוק, אני לא בטוח, אני יכול לחפש. לא, לא, ממש פה. כן. אורי צבי גרמר פרויגר. אני צריך לחפש. אני אחפש לך, אני יכול לבדוק את זה. סיפור נוסף על הנזיר, ובזה נסיים. הנזיר היה, לפני שהוא נהיה הנזיר, הוא היה סטודנט, רוסי. משכיל, מתמערב, אחד שמחפש השכלה. והיה לו חיפוש בחיים, והוא פוגש את הרב קוק, האבא. בשוויץ בזמן המלחמה, בזמן שהרב קוק הוא בגלות, ומתחילים לדבר ביניהם, וככה לפי הסיפור, כל מי שאני יודע, באיזשהו נסיבות השיחה התארכה, ובעצם הוא חיפש מקום ללון, והרב קוק מארח אותו, לישון אצלו. והנזיר עוד לא היה בכיוון של להיות דתי, כן דיבר כבר כמה וכמה שפות, לכן בישיבת מרכז הרב שהוא ביקש, התפקש להכין את התוכנית מאוחר יותר, להכין את תוכנית הישיבה, תוכנית הלימודים של הישיבה, אז גם שפות נכללו בתוכנית הלימודים, כל בית ספר לאקדמיה לליברל ארץ הייתה מתקנה בתוכנית של האקדמית שהוא הכין לישיבת מרכז הרב המקורית. והוא מתאר, הנזיר, את הרגע שבו הוא החליט לדבוק ברב קוק, שהוא יושן אצלו בבית, והוא מתעורר לפני הזריחה, והרב קוק מתחיל לברכות השחר. והנזיר אומר שלא המילים שהקסימו אותו, הניגון של האופן שבו רב קוק אומר את ברכות השחר, ואז הוא כותב מכתב למי שתהיה אשתו, שהוא מצא את המקום שלו. בגלל הניגון של הצליל של איך שהרב קוק מתפלל. לא המילים, אלא הניגון של הרב קוק, הוא הבין שהוא דבק בו. כשהוא ואשתו ייפגשו פה אחרי המלחמה בארץ, אחרי כמה שנים שהם לא ראו אחד את השני, אני חושב שהם עוד לא היו נשואים אז, אבל הם כבר היו זוג, היא לא כל כך זיהתה אותו ברגע הראשון. ממגולח ושיער קצר וזה, הוא כבר צריך להיות משהו אחר. לא הרמית, אמרתי. לא להתבלבל בין נזיר במקרא להרמית. אנחנו השתמשנו במילה נזיר להרמיטים הנוצריים, ואין שום קשר בין הדברים, גם לא חלקי, זאת אומרת, זה גם לא שההרמיטים הנוצריים מתבססים על משהו מהתנך, אין שום קשר בין הדברים, זה סתם בחירה לשונית גרועה. מיין ליהודים הסוריים. כן, כן, אין שום קשר, לא, זה גם לא מתבסס. גם אין קשר, גם אין קשר, זאת אומרת, זה לא ש... הגיבור ונזיר של... להרמיטים הנוצריים אין שום קשר, הבחירה בעברית לכל הנזירים היא מתאה. בואו, אנחנו... אני נולדתי ביום בשנה של הפטירה של הרב קוק. ג' אלול, ואבא לא ידע לשמוח או להיות עצוב, זה היה בדיוק שנה... בירושלים נולדת? בחיפה. שנה אחרי שעלו לארץ. זה יופי, באיזה שנה? תרצה. איזה שנה? תרצה. ובלועזי זה יוצא? אני זה גם בעניין הזה, אני לא יודע. לא מכיר את החדר הזה. לא. אבל ממש. איזה יופי, מרגש. חסידות, חסידות קר, זה חדר כזה. אני לא יודע אם זה אותו רב. יכול להיות, כנראה שכן, אין לי מישהו כזה. יש פה דמות מאוד מאוד צבעונית בעיניי, שתורמת לצבעוניות של השכונה. רק שימו לב שהיא עוברת פה מכונית או משהו, אז לזוז מהר. הספר הזה, ספר נקרא נוצות של חיים באר. חיים באר כותב מספר ספרים שמתחברים לסיפור של השכונה. את הזמיר, נוצות וחבלים. בעיניי הרבה יותר קשור לשכונה מאשר סיפור על אהבה וחושך. הזכרתי את זה, אני גם מצטט מסיפור אהבה וחושך, אני יודע, חייבים וזה. אבל אני בכל זאת ממליץ על חיים באר. חיים באר בספר נוצות מדבר על ילד, מתחיל בסיפור על חייל ברבנות הצבאית, הוא עצמו היה חייל ברבנות הצבאית, שבמלחמת יום כיפור, במילואים, צריך להסתובב בחזית, אתם יכולים לנחש מה הוא עושה, זה גם מאוד אקטואלי. והוא פוגש שם... מגרד. כן. מגרד מה... מחפש בחזית חיילים שלא חזרו. ואחד מהחיילים שהם מוצאים שם נראה לו נורא נורא מוכר, ופתאום הוא מבין שהחייל הזה, טוב אני לא אעשה ספוילר. והסיפור הזה בכל... תוך כדי שהוא ביום כיפור, במלחמת יום כיפור בחזית ועושה את מה שהוא עושה, זה די טראומטי להיות ברבנות צבאית בתפקידים הקרביים שלה. ונזכר בילדות שלו בתור ילד בן 10 בשנות ה-50 בשכונה. לא כך ברור אם זה חיים באר, אני לא צריך להבין אם הילד זה חיים באר או לא. יש שם כמה דברים שמתאימים, יש כמה דברים שלא מתאימים.
ספר נקרא נוצות, ואז נזכר בדמות שנקראת הרב לדר, שמנסה לגייס אותו, ילד בן 10, לצבא צבא הרעב. כן? האיש הזה, האיש, זה מדובר כאילו דמות של איש חרדי בשכונה, שנדבק ברעיונות סוציאליסטיים של קארל לינאוס, ולרעיונות של צמחונות של ישראל דוריון, ורוצה להקים צבא של אנשים שידאג שלא יהיה רעב, ושכל המזון יהיה נגיש לכולם חינם. ויהיו אנשים שיחלקו מזון, זה השירות הצבאי שלהם, והוא מסגייס אותו לבן 10, הוא לוקח אותו לבית, הוא לוקח אותו לבית קפה, פעם ראשונה שילד הזה הולך לבית קפה. הנה. הגובה התימהוני כבר הספיק להיפרע מן הליברליזם. בואו, תזוזו למדרכות. כן, קפה, קפה לילד בן 10, צמחוני. היום סיפור על בן אדם מבוגר שלוקח ילד לבית קפה, אני יודע, זה נשמע אחרת. אבל זה ירושלים אחרת למאשר היום, קצת יותר תמימה. עמית לדעתי. לא, לא, הוא עובר, הוא עובר. אוקיי. הצבא, אמר לדר, יספק את מזון המינימום לאוכלוסייה. הן בצורה מבושלת, הן בצורה לא מבושלת. ירצה אדם יקבל מנתו בבית יבשלנה, ירצה יאכל בתי האוכל ציבוריים, בדיוק מה שאנו עושים. אבל הם יהיו תחת פיקוח ציבורי, אחר כך יש פה איזה הערה מיזוגנית, אני אדלג עליה, ואז הוא מתאר, יש מי בית קפה, ורוצה לגייס אותו ונהיים חברים, ואז הוא אומר לו, כך תקרא את הספר של דוריון, את ההקדמות של פרויד ואת איינשטיין, וכן פרופסור אלברט ופרופסור אלברט איינשטיין, תראה איזה בן אדם היה פופר לינקיוס. כן, זה רעיון של להכיל את כולם שלא ירעב יותר. ישראל דוריון שמוזכר פה בספר, כתב ספר על צמחונות וניסה לגייס אנשים, היה פה אגודות צמחוניות בירושלים. הרבה יותר לוחמניות מאשר היום, אם אפשר לדמיין את זה. היה ניסה אפילו להקים שכונה צמחונית בירושלים, בגבעת שאול של היום, שכונת ולרו, שכונה לא קיימת, לא נבנתה מעולם, אבל הם ניסו לקנות קרקעות ולהתאגן, לפעמים אנשים לא מארגנים שכונה והיא נוצרת, לפעמים אנשים מארגנים שכונה והיא לא קמה. קורה. זה בעינן של אנג'ל זה על שם דוריון. כן. יש לי תמונה שלו פה איפשהו, והוא בעצם ניסה לקדם... למה? באמת? מה זה? איך זה קשור? אבא של הבני דודים שלי. זה תרגום, זה עברות של השם, לא? מה? עינן זה היה שם הספרותי שלו. שם הספרותי שלו. היו פה מועדונים של צמחונות, גם ההורים של חיים באר היו קשורים לסיפור הזה של צמחונות, לכן היה לו... לא, הם פשוט היו שכנים, וחיים באר והבן של דוריון היו חברים טובים. לא, אני חושב שאימא שלו הייתה קשורה לצמחונות. זוהר במעלה. אבל אימא של חיים באר גם הייתה צמחונית תקופה מסוימת ופעילה בגלל צמחוני. אבל חיים באר בן מחזור של הבן של דוריון. כן, אז הוא מזכיר אותו פה. זאת אומרת, אני לא יודע אם הסיפור הזה אמיתי כל כך, אבל היה חשוב לחיים באר להזכיר את ישראל דוריון ולטפל בו את השכונה. אני חושב שלוחם למען צמחונות זה לא משהו שיתקבל בו בשכונה היום, כי עדיף להיות נזיר. זה סיפור אחד לגבי מה שאנחנו רואים כאן. יש לי סיפור על חיים באר. הוא כותב שאמא שלו הייתה ניצולת שואה. עם הדיכאונות היא החליטה לעלות על הגג פה ולקפוץ. באותו רגע שהיא קופצת היא קיבלה מחזור. ומזה חיים באר נולד בזכות. אוקיי. הבית השני שאנחנו נמצא, נמצא מאחוריי, היה כאן בית ספר. אמרתי, אני חייב להזכיר את עמוס עוז, אז אין מה לעשות. עמוס עוז, שהוא היה ילד, אמא שלו באמת הייתה דיכאונית. היא הייתה דיכאונית, אבל היא לא הייתה ניצולת שואה. לא, עמוס עוז? לא, אמא של חיים באר כן. לא הייתה. לא, אמא של עמוס עוז אולי הייתה ניצולת שואה. חיים באר הייתה דור 15 בארץ. כן. לא ידעת... אז זה דיכאונית. אוקיי, כן. זה על עמוס עוז. זה על עמוס עוז. עמוס עוז. כן. זה על עמוס עוז. עמוס עוז, אנחנו לא ליד הבית שלו, אנחנו ליד בית הספר שבו הוא למד בכיתה א' ב'. היה פה בית ספר, שימו לב, זה לא... כן? כמו שאמרתי, אין מבנה ציבור בשכונה הזאת. ילדים הולכים לבתי ספר מחוץ לשכונה, חיים באר למד בבית ספר מעלה למשל. אבל יש הורים שלא רוצים לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר רחוק. אז פה מאחורי יש בית ספר דתי, של כיתות א' ב', בתוך דירה. אוקיי, זה לא מבנה ציבור, זה היה דירות אז, והם גרים אנשים בדירה הזאת, וזה תמיד הייתה דירה. ומי שנשלח לכאן זה בעצם הילד עמוס עוז, שנשלח לכאן לימודים, לא כי משפחה שלו דתית, פשוט כי זה קרוב לבית. ולמה שילד בכיתה א' ילך רחוק? כן, זה לא... ונכון. לא השפיע עליו יותר מדי. אנחנו בקרב אברהם כרגע? כן. זה בגן יידיש. אנחנו מיד נדבר על מה זה קרב אברהם זה. עמוס עוז כותב את הספר על הילדות שלו, סיפור על אהבה וחושך. אני לא חובב גדול של הספר הזה. יש שם הרבה חושך והרבה מאוד... אני אגיד משהו אחד על עמוס עוז ואז אני אחזור על מה שהוא כותב בספר שלו.
עמוס עוז כתב מכתב לבן גוריון כנער צעיר, אני לא יודע מה הוא כתב לבן גוריון, יש לי את המכתב שבן גוריון ענה לו. ובסוף המכתב, אחרי שבן גוריון עונה לו, הוא שואל אותו למה הוא כל כך שלילי. אוקיי, זהו. שלילי. שלילי. אוקיי, זה דיברנו על עמוס עוז. אבל עמוס עוז בספר שלו יש דמות אחת מאוד מאוד חיובית, והוא מצייר אותה. זאת זלדה מישקובסקי, אני חושב שאז עוד הייתה שניאורסון. אני לא זוכר, אני לא זוכר מתי בדיוק היא התחתנה, אבל... כן. והכנתי את הציטוט מראש, נקווה שנמצא את זה. אני אגיד דבר אחד עליו. בוא נראה אם מצאתי. יכול להיות ששמתי את זה במקום הלא נכון, את הציטוט. אני כן אגיד מהזיכרון שהוא מתאר איך אצל זלדה לא היה צריך לגעור בתלמידים. מספיק שהייתה אומרת, זה דבר שטות, או אמרת דבר טיפשי, וזהו, אתה מתבייש לשבוע. כן, זה היה בית ספר, הייתה פה מורה, הייתה מורה שכיתה א', היה פה שתי כיתות, כיתה א' וכיתה ב', המנהלת לקחה כיתה אחת, והיא לקחה את הכיתה השנייה. שנייה. אני דיברתי פה על זה בית הספר שלה. הייתה גרה בשכנות ברחוב צפניה 31. בהתחלה הייתה גרה פה בשכונה עם אמא שלה, אחר כך עם בעלה היא גרה ברחוב צפניה 31, ואחרי שהיא תלמנה, שנים אחרי שהיא תלמנה, היא עברה בסוף ימיה לשערי חסד. עכשיו, השאלה איפה זלדה גרה קשורה באיפה מדריך הטיולים רוצה להדריך. זה הכל. צורך, אין לי כוח ללכת לרחוב צפניה 31 כי זה סיבוב, אבל היא גרה ברחוב צפניה 31, היא גרה לפני כן עם אמא שלה בבית אחר בשכונה. זלדה משוררת המתכוונת. כן. שירי זלדה. אז מעמוס עוז שלמד פה בית ספר שלה, לכן קישרנו את המקום לזלדה. ואני רוצה להראות לכם את מה שככל שידוע לי, זה היצירה הראשונה שזלדה מפרסמת. יכול להיות שגם את זה שכחתי, אה, באתי לו, ועוד ישבתי לפני הסיור, אמרתי, אני אעבור על הכל, אני לא אשכח שום דבר. בסיור עם הקולוגוריום נעשה את זה. כן, בדיוק. או ששמתי את זה בקצב הלא נכון ולא זכרתי איפה שמתי את זה. נמצא את זה מיד, הנה. זה עיתון מ-1964. מכתב שנכתב לעיתון, 1964 הייתה פרשת לוי נויפלד. יש פה מוגע שזוכר את זה? היה פרשיית רצח, חיפשו מי הרוצח, והיה איש תימוני בירושלים בשם נביא נויפלד, שנעלם, החליטו שהוא אשם. כן, בגדול, זה הפרשת נביא נויפלד. מי כותב את זה עכשיו? מכתב שזלדה כותבת לעיתון, בעקבות מה שקורה בעזה. רגע, מה עם נביא נויפלד? הוא נעלם. הוא היה חשוד ברצח בירושלים, ולא מצאו אותו. זה אותו אחד שרצח את יטלי בתל אביב? לא רצח אף אחד. בקולנוע צפון? שנייה, וככה מכתב שנכתב בעיתון, שנות ה-60, כן, עוד לא ידעו מי זאת זלדה בארץ. בטרם שפט השופט, בטרם העיד העד, החליטו כולם, לוי נויפלד רצח אישה, רופא ונכה. או מרודפת המשטרה, כן, רצח נכה השניים. והרי ספק גדול אם שפך האיש טיפת דם אחת, וכבר מלקקים את הדם, נפשו צערי הקריקטורות. אומרים, לו היה חף מפשע, היה חוזר. לאן יחזור? לצעקה הנראה הזאת? של כל הארץ, משיגה משיגה, לצווחה הזאת רוצח, לפסיכיות הפחד מפניו. אינני מכירה את האיש הזה, מעולם לא ראיתי את פניו. משהו מזכיר לי את ההתעללות האפלה של משפט לינץ'. כתב שהיא כותבת לעיתון שנות ה-60, לא, מעט מאוד אנשים ידעו מי זאת זלדה בארץ אז. זלדה הייתה מאוד לא מוכרת, הפעם הראשונה שהיא מצולמת ממש, זה גם באותה תקופה, מצולמת לסרט שנקרא בירושלים של... סרט בירושלים של פרלוב, שמצלם אותה. מי שמביאה אותה להצטלם לסרט הזה, זה עזת וי, שגם משוררת חילונית לחלוטין, שחיה פה בשכונה. בואו, תפנו את הכביש. הוא עצר, אוקיי. וזלדה, בספר השירים שלה, זה גם משהו מאוד מאוד מיוחד, כותבת שיר. עכשיו, מי שמכיר את השירים של אלתרמן, ליד כל שיר של אלתרמן בטור השביעי, יש ידיעה מהעיתון. שאליה הוא מגיב. כן, זה מקטע כזה של אלתרמן. זלדה לא עושה דברים כאלה, כן? זה לא הסיפור של זלדה, אבל אם זאת בשיר הזה, וככל שידוע לי, זה המקום היחיד שזה מופיע בספר, בספרים שלה, יש את הידיעה מהעיתון על הרגע שבו מצאו את לוי נויפלד. הוא נמצא, לקח את נפשו בחייו, כנראה הבין שהוא חשוד. הוא לא... כן. 11 ב... הראשון ביוני 64, מן המכתבים שנמצאו במזוודה, הייתה מונחת ליד הגופה, עיתון הארץ, הסיקה המשטרה שנויפלד התאבד, ובעוד ציטוט ב-11 ליוני 64 בהארץ, המשטרה מסירה כל חשד מלוי נויפלד. כן. שימו לב, זלדה כותבת, ולפני שמצאו אותו, היא כותבת מכתב, תרדו ממנו.
וככל שאני יודע, זה הדבר הראשון שפורסם בדפוס שלה. אני לא יודע מי כתבה שהיא פרסמה ממש שירים לפני כן. ושוב פעם, מי שעוזרת לה לפרסם שירים זאת המשוררת עזה צבי, שהייתה שכנה שלה. עזה צבי? כן. עין זין ה? כן, כן. לא, שום קשר לאקטואליה. וככה היא כותבת. טלטליו זרמו כנחל חשאי, כמשי כשלום, כאשר רחצו מטיט ומדם מצלמם ותבור. ואמרנו, הנה נשקה השמש ריסי יתום, והעבר נמהל באור אינסופי. ואמרנו, כן, כן, סליחה. ואמרנו, באור החם של העיר מקדש זו, יהיה לאילן ימשיך דורי רעננות מול הרינו הגבוניים. אך הפחדים הרחוקים הבלתי נראים, שכבו מיטתו, שתו מכוסו, נגעו בלחמו, קראו ספריו, וחלמו חלומותיו עד כי גבהה קומתה מקומתו, ותקיפותה מתקיפותו. בחיק העשבים בכה. זה השם של השיר, בחיק העשבים בכה. תגובה שלה למה שקורה פה בארץ. אני חושב שעמוס עוז, אדם שהיה לו דברים רעים, קשים לומר על אנשים שונים, ופוגש את זלדה שברכות שלה משפיעה על האנשים, וזלדה רואה את המקרה הזה ולא יכולה לשתוק על מה שקורה פה, ומגיבה, ומגיבה לסיפור הזה. יותר מאוחר היא מתפרסמת שוב בסרט בירושלים. היא גם הייתה הסיבה שהסרט הזה לא נראה בציבור עשרות שנים. בסרט פרלוב מצלם אותה ושואל אותה על ירושלים, והיא אומרת לו שאולי שהיא רואה את הקבצנים בירושלים, היא חושבת אולי אחד מהקבצנים האלה הוא המשיח. כן, יש אגדה על המשיח שמחכה ברחובה של רומא, והיא מספרת לו את האגדה שהמשיח שם יושב עם כל החולים ומחליף את התחבושות שלו ומחכה לרגע שיחזור לירושלים, ולכן כשהיא רואה קבצנים בירושלים היא רואה אולי כל אחד אולי הוא המשיח. רשות השידור ראתה את התוצר הזה בסרט, אמרה לפרלוב, תודה רבה לסרט, באמת תודה רבה, דבר איתך אחר כך. פעם ראשונה שמישהו צפה בסרט הזה היה שנות ה-80. היום הסרט הזה גם נעשה מחדש, במאים שונים בירושלים צילמו מחוות לסרט, אפשר לראות את הסרט עם הסרט המקוריות של פרלוב צילם, ועם הסרטים שאנשים אחרים... הקטע הזה מופיע, יש, תחפשו בירושלים, במאי צעירה עשתה סרט מחווה לקטע המקורי, ומקריאים, מקריאה שיר של זלדה, על רקע המילים שזלדה מצולמת בשיר. אני אשלח את זה בקבוצה, אולי אחר כך אני אקריא גם את השיר. פרלוב הוא גר בארץ, הוא מחול, מי זה? הוא דרום אמריקאי, היה חי בתל אביב, צילם בארץ הרבה מאוד סרטים. היה במאי מאוד מאוד מעניין, עשה בו יומנים ממש, הוא התפרסם גם בזכות היומנים שלו. הוא ביום כיפור 73 החליט לעשות יומן לצלם. יומנים של הקולנוע שהיה לפני? לא, כן, לא, קראו כל הזה, יומני פרלוב, הוא מצלם את מה שהוא רואה. הוא היה עומד ומצלם מה שהוא רואה. והוא פותח את המצלמה שלו ביום כיפור בבוקר, סתם? פרלוב. כן, בלי מחשבה מראש למה זה יקרה, ואז יש הזקה. כאילו משהו, ואז יש הזקה, הוא מצלם את התפילה, זאת אומרת, הוא היה גר מול בית הכנסת הגדול בתל אביב, אז הוא אומר, ביום כיפור בוקר, כן, מצלם את בית הכנסת, ואז יש הזקה ואנשים מתחילים לרוץ לבסיס וזה ופה ושם, ואז זה משהו שהוא מצלם אותו לאורך שנים אחר כך, וזה מתחיל מלחמת יום הכיפורים, וההחלטה שלו לצלם באותו בוקר, הוא אומר, רציתי לצלם, הוא אמר, החלטתי לצלם, זה לא הניחוי פרלוב הזה, לא, לא, לא קשור, כן חני, כן חני, תודה, כן מחר בארבע אני עושה כן אני כרגע בסיור, אחד מבתי הכנסת של השכונה. מה שמאוד בולט בכנסת זה שתראו שהוא גבוה וצר. הוא נבנה... כן. אז בית הכנסת, אחד מבתי הכנסת של השכונה נבנה כאן. אחד מבתי הכנסת של השכונה, אפשר לראות אותו מימין לי עכשיו, אתם תראו אותו, מי שלא רואה יראה אותו מיד. בחסד מאוד גבוה ומאוד מאוד צר, שוב, בגלל שזה, עוד פעם, קרקע שנשארה בשכונה ולא נבנה, לא נבנתה, ולכן בשנות ה-50, אני זוכר נכון, נבנה לזה חסד בשטח שנשאר. כשמתכננים שכונה ומתכננים מבנה ציבור, בדרך כלל מבנה ציבור יקבל שטח יותר מרחב. זה לגבי הסיפור הזה. ברחוב מלאכי יש פה כמה דמויות שגרות כאן ברחוב. אנחנו מכירים ברחוב מלאכי 20 את הרב צבי פסח פרנק, שהיה רבה של ירושלים ומקים את הרבנות הראשית. לפני שהוא היה רבה של ירושלים, הוא אחד הרבנים והדיינים שגרים בירושלים שדואג להביא לפה את הרב קוק. לכן כשמספרים על הרב צבי פסח פרנק,
אתם יכולים להבין את הדובר שמספר לכם עליו, לפי איזה סיפורים בוחר לספר עליו, כן? אם בוחר לספר עליו בתור מי שלמשל היה מי שהתאכזב מהמדינה, אפשר, יש נרטיב כזה, שהוא לא, ראה שהמדינה לא הולכת מדינה, שומרת מצוות בכל דבר ולכן התאכזב ממנה. יש הנרטיב של מי שהיה תלמיד של הרב קוק והקים את הרבנות הראשית, והיה גאה בהקמת צה"ל, וגם אירח במוריש שלו בדירה שלו כמה סליקים של מחתרות שונות. לא להפלות אף אחד. לא, בלי שנדים אחד על השני כמובן. בהקשר הזה, כשהוא מספרים עליו שכשהוא נלחם בגיוס הבנות לצבא, הוא היה נגד גיוס בנות לצבא, אז אחד דברים שהוא אמר, אל תגידו אולי שאני שונא את המדינה, אצלי בבית היו אנשי הגנה וסליקים של ההגנה. זאת אומרת, אני בעד, אבל אנחנו מדברים על קו מחשבה שהוא בעד מדינת ישראל, ועדיין מחזיק בעמדות שאולי נגדיר אותם כחרדיות. אנחנו נמצאים במשהו שהוא... זה מאוד מקובל. כן, כן, כן. זה חשוב להבין את זה. הפערים שאנחנו מדברים עליהם היום, עמית הזכיר את זה מקודם, מלחמת השבת, היה פה מנעד. וחלק מהדברים שקרו פה בארץ באותם שנים, שנות ה-50 וה-60, יצאו הפרדות בין אוכלוסיות. עוד מי שגרים פה בשכונה, גרו פה בשכונה, היה גרו פה בשכונה ממש פה בניין לידינו, היה משפחת קירשנבוים, אם זה אומר לכם משהו. של היתרוגים, בדיוק. קירשנבוים של היתרוגים היה גר כאן. וממול... מאיפה היה לו יתרוגים? מאיפה? הוא גידל את היתרוגים. מהפרנסים? הוא סוחר. מאיפה למכולת יש ירקות? קונה. השאלה היא, איפה היה לוקח... בבית תקווה. איפה שיש. לא פה באזור. לא פה באזור. לא, בבית תקווה היו. גם בבית תקווה. ממול, ברחוב מלאכי 17, גם דוגמה למשפחות שגרות כאן, היה גר יהודי בשם ממן יהודיוף. לא שמעתם עליו, זה בסדר. ממן יהודיוף. מה זה ממן? ממן היה רב ממן בבוכרה לפני הרבה מאוד שנים, שהיה דמות מאוד מקובלת בבוכרה. ממן זה שם משפחה מרוקאי, ולזכרו היה שם פרטי ממן בקרב יהודי בוכרה. ממן יהודיוף הוא נכד של אלישע יהודיוף, שבנה ברחוב עזרא את מה שמכונה הארמון. מה? הארמון. סבא שלו בנה את הארמון בשכונת הבוכרים, והוא אחד האנשים כאן, הוא היה סוחר שטיחים. סליחה על הסטריאוטיפ, זה מה שהוא עשה. הוא היה סוחר שטיחים. למה אני מספר עליו? לא איש מפורסם בכלל. ממן יהודיוף נהרג ב-1948, יש כמה גרסאות לאיפה הוא נהרג, הוא היה איש משמר העם. כלומר, אנשים שהם לא בדיוק לוחמים, אבל תופסים תפקידי שמירה, אפשר להגיד כיתת כהנות, זוכר העניין, נהרג בהפגזה בזאת התפקיד שלו, הוא קבור בהר המנוחות בקבר אזרחי. המשפחה שלו, גם אופי בוכרי, יש עניין אחד, לעזור למדינה איפה שצריך, ויש עניין אחר, להיות עם סמלים צבאיים. הם לא רצו את העניין של הסמל הצבאי, הם לא רצו את העניין של להיות חלק מהסיפור, מהנרטיב, לצורך העניין. הילדים שלו גם ילדים מאוד קטנים, מי שהחליט לקבוע אותו בקבר אזרחי זה האחים שלו. נכד שלו היה עד שלי בחתונה, חבר מאוד מאוד טוב שלי, והוא במקרה הנכד של ממן יהודיוף, מחזיק אדמות ליד רחובות, שעליהם הנכד של קירשנבוים מגדל אתרוגים. אבל אין קשר בין הדברים. סתם, מכירות של יוצאת בירושלים. למה הזכרתי בכל זאת ממן יהודיוף? בין האנשים שבאים לכרם אברהם בשנות ה-30, הזכרתי שבשלוף שנות ה-20 הקרקע פה עומדת למחירה, אנשי גאולה, שרחוב מלכי ישראל זה פה עוד 200 מטר. אז מי שימצא את הגבול בין גאולה לכרם אברהם, אני אשמח מאוד שיעזור למצוא את זה, כי אני לא מצאתי את הגבול בין השכונות. חבר'ה, ככה זה בנוי, ככה השכונה בנויה, כן? הגבול בין השכונות, היא נמצא אותו, מצוי במוסדות, כמו כרם אברהם פה, לעומת ישיבת חברון בצד השני, ואולי מצוי בקרקעות המקוריות של השכונה. אבל לא בכדי, שימו לב, רחוב צפניה מאוד נחשב כרם אברהם זה שם, רחוב מלכי ישראל זה לצד השני, אפשר לראות את שני הרחובות מכאן, כל אחד נחשב שכונה אחרת. אפשר להבין למה ב-1941 אנשי כרם אברהם ואנשי גאולה אומרים, למה אנחנו צריכים שני ועדים שונים? אנחנו באותה שכונה. אז הם הפכו להיות ועד גאולה כרם אברהם. זה פשוט עניין פשוט. יש הבדלים באופי של אנשים שבאו לפה ובאופי שבאו לפה, אפשר לדבר על זה. והדרכתי פה אנשים שאמרו לי, לא, המשפחה שלי מכרם אברהם, לא מגאולה, לא, המשפחה שלי מגאולה מכרם אברהם. עמדתי פה עם מישהי לפני שנה שדרכתי פה, אמרתי לה, בבקשה, אנחנו באמצע רחוב מלאכי. תגידי לי בבקשה, איפה הגבול בין השכונות? אני לא יודע. אוקיי, זה חשוב להבין את זה. עכשיו, זה גם נובע מהעובדה שוב. לא שכונות של קבוצות שתכננו. אנשים קנו פה, אנשים קנו שם, נתעכב על זה במלון צפניה, גם משפחה פרסית. למה נזכיר פה משפחה פרסית במלון צפניה שמיד נגיע אליהם, ואת ממן יהודיוף, חלק מהאנשים שבאים לשכונת כרם אברהם בשנות ה-30, אלה אנשים שיש להם נכסים בשכונת הבוכרים. למשל, ממן יהודיוף יש לו אחוז מסוים בארמון, יש לו כמה בלטות שם, כמה חדרים שם. איך אמר לי אחד הילדים שלו, טיילתי איתו בבוכרה, הוא אומר לי, אתה רואה, הבלטה הזאת זה היה שלי בירושה. עכשיו, תחשבו, לישע יהודיוף הוא נכד,
מי שמוכר את הבתים זה הילדים, מי שמוכר את הארמון זה, הילד, זה הילדים של, אליש, של ממן יהודה, זאת אומרת דור רביעי לבניין של הארמון בבוכרי, מי שלא מכיר שילך לראות. תחשבו מה זה אומר דור רביעי, מוכרים את הבית, לכל אחד יש בערך, פחות או יותר. מה שעזר להם, ליורשים האלה, שבדורות שלפניהם הבנות לא ירשו. אז רק בדור הרביעי בנות ירשו, זה קצת הגדיל את הנכס. אם גם הבנות ירשות כל הדורות, אז בכלל לא היה מה לדבר. אבל למה אני אומר את זה? כי בשנות ה-20 וה-30 מגיעים לפה יהודים מבוכרה, חלקם יהודים שגרו פה בארץ ישראל לפני כן, וחוזרים חזרה אחרי מלחמת העולם הראשונה. חלקם כמו ממן יהודיוף, באים לפה בשנות ה-20, בורחים מרוסיה הקומוניסטית. יש להם נכסים בשכונת הבוכרים, למה הם לא גרים שם? כי הם לא יכולים להרשות לעצמם לגור בנכסים בשכונת הבוכרים. יש להם נכסים גדולים בשכונת הבוכרים שהם יכולים להשכיר, והם רוצים להיות קרוב לבתי הכנסת של שכונת הבוכרים, אז הם מזכירים את הבתים הגדולים לכל מי שיזכור את זה, למוסדות ציבור, לבית היתומים בלומנטל. איפה גבי? גבי לא מקשיב לי, הזכרתי בלומנטל והוא לא הקשיב. אז הם מזכירים, משפחת יהודיוף בחיפה, בלומנטל של ירושלים, משפחת יהודיוף מזכירה לבית היתומים של בלומנטל את הארמון של יהודה, את הארמון שלהם, והם גרים פה מסביב. זאת אומרת, הם קוראים לכל הבוחרים, אבל הם לא יכולים להרשות לעצמם לגור בבתים האלה אחרי מלחמת העולם הראשונה, ולכן המרחב הזה של כרם אברהם, יש פה לא מעט משפחות פרסיות, בוחריות, שקשורות למרחב של כרם אברהם, סליחה, של שכונת הבוחרים, מה שאומר, שאם דיברתי על גאול הכרם אברהם כמרחב, עכשיו צריך לדבר באמת על גם שכונת הבוחרים כחלק מאותו מרחב, ויש יחסי גומלין בין כל המתחמים האלה. הם התחתנו ביניהם? הבוחרים התחתנים רק ביניהם. לא, אבל כל הקבוצות האלה שם. לא ידוע לי. לא ידוע לי נישואי תערובת באותה תקופה. אני לא מכיר. הארמון? רחוב עזרא, תלכי לשם, סיפור אחר. היו אמורים לגור, כן, סיפור אחר. זה היה ארמון שנועד למגורים, בסוף לא גרו בו, אבל זה היה מיועד למגורים. אז זה סיפור של רחוב מלאכי, אני עמדתי כאן גם לדבר על הדמויות האלה שנתנו אור לשכונה, וגם כדי באמת לדבר על זה, להסביר מה זה המרחב הזה, למה קראתי את זה שכונת גאול הכרם אברהם. יש פה שני מתחמים שהתערבבו ביניהם, ובאמת, יש פה היגיון שזה יהיה אותה שכונה. בסופו של דבר זה גם נהיה פה מגוש 80 ליד תל ארזה ועד בית ישראל, נוצר פה מרחב אחד שגם מתנהל ביחד תקופות מסוימות, ולכן השם גאולה היום תופס במידה מסוימת לכל המרחב כולו. מה שעוד לא ראינו זה את רחוב יחזקאל, פינת מלכי ישראל, ושם רואים ממש את המרחב העירוני, את המרחב, מרחב החנויות, שעוד לא מה שקרנו אותו, ואנחנו נגיע אליו. מה? עיקר השבת. עיקר השבת, כן. עוד לא מה שקרנו את המרחב הזה, נקווה להגיע אליו עוד מעט. עיקר השבת זה לבית. תנובה ישנה. אני לא חושב. תנובה ישנה נעבור גם לידה, כן. אז זה לגבי הסיפור של המרחב פה. אז רק מסגרת זמנים, 26, מתחם שנלר מתחיל למכור קרקעות לסוחרים, ועליהם בונים בתים. סוף שנות ה-20, מתחם כרם אברהם עומד למכירה, וגם כן מתחלק בין סוחרים שונים שבונים עליהם בתים, וככה בעצם הולכת ומתפתחת השכונה. אין כל כך אחידות בבנייה. יש אולי סגנון מסוים. שעה כבר מאוחרת, אנחנו הולכים עכשיו לרחוב צפניה, אז אנחנו הולכים דרך רחוב צפניה למלון, ומשם אנחנו נמשיך חזרה, נסיים במלכי ישראל. נבנה ב-1930, משפחה שמגיעה לכאן, משפחת טהרני, אתם יכולים לנחש מאיפה המשפחה מגיעה, משפחה שעלתה לארץ עוד במאה ה-19, אנחנו היום מי שנמצאים פה בבית הזה, זה הדור השלישי והרביעי של המשפחה, הדור ראשון של המשפחה מתיישב ביפו, הדור ראשון של המשפחה מתיישב ביפו, אחד הבנים של המשפחה, מיום משפחה כבר אז ידעו להסתדר בחיים, היה להם בית ביפו ועסקו במסחר שמה, ואחד מהבנים רכב על הסוס שלו ביפו, הוא אומר לכם קצת משפחה נדירה, והוא דרס אחד מתושבי הלא יהודים של יפו, והמשפחה עברה דירה מסיבות בריאותיות לירושלים. היה זמן שבו הם ניסו עוד לממש את הנכס שלהם ביפו, ובסוף הנכס לא משנה מה קרה לו, והמשפחה עוברת לירושלים, עוברת פה בין כמה שכונות, בין היתר הם גרו ברחוב אוירבך, עדיין יש להם את הבית שלהם שם, ובשלב מסוים הדור השני של המשפחה, אליהו טהרני, גם למד להיות פחח ורתח, וחלק מהמעקים, זה מעקים שהוא בעצמו בנה, פה, כאילו בשנות ה-30, שמעת שמוכרים קרקעות במרחב פה,
כרם אברהם, האחוזה שנקראת כרם אברהם, שאנחנו עדיין בגבולות שלה, זוכרים, היינו בחווה, במבנה המרכזי של החווה מקודם, אנחנו עדיין בגבולות של החווה, ומוכר את הקרקעות לכל היוצא בתור, ואני כבר אנחנו מדברים על הדור השני של המשפחה, אליהו טהרני, אשתו קראו יוכבד, ויוכבד אומרת, יש פה קרקעות למכירה, בוא נקנה. נקנה חלקת קרקע, נבנה עליה בית, איך בונים בית? קצת כסף יש להם, והם מכרו בדמי מפתח, כלומר מכרו את הזכויות על הדירה, לשש משפחות. אנחנו עכשיו לא נמצאים בתוך הבניין, אנחנו נמצאים בחצר, שבין שני בניינים. בית מגורים. אז התחיל בתור בניין. כן, 1930, בית מגורים. יש כאן שני בתי מגורים, הבית המקורי של משפחת הארני נמצא פה מעבר לקיר, אנחנו במקור נמצאים בחצר שלאורך השנים בנו עליה גג, אנחנו בחצר מקורה למעשה. מאחוריי נמצא רחוב הושע 18. היום זה מתחם אחד פחות או יותר. אוקיי? אז רחוב הושע 18, רחוב צפניה 4. משפחת הארני בהתחלה בונה את הבניין שנקרא רחוב צפניה 4, וגרים אנשים שונים, מאוד מגוונים. אחד מהאנשים למשל קראו לו הרב אליהו מרדכי ויליקובסקי, חבר מועצת הרבנות הראשית. מייסדי הרבנות הראשית, במקרה השם מאוד דומה לרב ראשי אחר, אבל שום קשר, ממש שום קשר, אשכנזי וזה. ומאחורינו יש ברחוב הושע 18 גם גרים כמה משפחות, בין היתר יש פה את משפחת בלומנטל מבית היתומים שהזכרתי מקודם, אנחנו נחלוף ליד בית מה שהיה פעם בית היתומים בלומנטל, היום כבר זה לא בית היתומים כי היום אין בדיוק יתומים. בית הילדים. איזה בית ילדים. בית היתומים נשאר בשביל התרומות. כן. אגב, יש להם דרכים מאוד יפות לגייס תרומות, למשל, אני אספר את זה כשאני אהיה בחוץ, אבל בלומנטל היה גר פה, והיה פה גרים עוד משפחה שהיה להם בית מלון שנקרא בית מלון הגליל, שזה שלושה חדרים בערך היה להם, ואחת הבנות של אליהו ויוכבד אמרה, לשכנים שלנו יש איזה בית מלון בגלל זה שמזכירים פה חדרים, בואו אנחנו נעשה אותו דבר. איפה נקים בית מלון? נפנה את הדיירים שגרים פה בדמי מפתח, הם קנו את הזכויות בחזרה, דירה דירה. שאתה מבין, המשפחה הייתה משפחה לא עשירה, לא מבוססת בכלל. כן? נדלן בירושלים לא אומר שהיית עשיר בירושלים. היו תקופות שמשפחה אפילו לא גרה בדירה. הבית פה הוא שלוש קומות, כל קומה היום יש שישה חדרים, פעם זה היה שתי דירות, כלומר היום יש פה 18 חדרים ברחוב צפניה 4, פעם אלה היו שש דירות של שלושה חדרים, עם אפילו צינור, אפילו מקלחות בחלק מהדירות. בניין שמה, כן. תדעו. בהתחלה משפחת טהרני, הפכה להיות משפחת גלעדי, החליטו להברט את השם שלהם, גרה רק בחלק קטן מהדירה, זאת אומרת, היה להם חצי דירה בהתחלה, בלי מקלחת, היו מתקלחים ברחוב יחזקאל, בחמם, סיור אחר, לא נדבר על זה עכשיו, ככה אנשים היו מתקלחים בעבר, והם גרו פה, בשכונה. בשנות ה-40, עולה לרדה של גנות, נמודת את המלון, ולאט לאט לאור שנות ה-40, הם קונים חזרה את הזכויות שלהם בדירות, חלק מהדירות, אחת מהדירות נקנתה חזרה בסכום של 5,000 לירות, בזמן המנדט. ונמכרה קודם כמה? מה? ככה הם בנו את הבניין, מכרו דירות ממפתח. כמה? בכמה הם קנו? אני לא יודע, אין תיעוד. 5,000 פונטים. זה מכרו. כתוב לירות, אבל אני יכול לבדוק שוב. זה המון כסף. כן, כן, מחירים טובים. הם קנו את זה דירה אחרי דירה, ולאט לאט ביסו את המלון. בהתחלה, בשנות ה-40, הילדים של משפחת טהרני, היו צריכים ללכת לעבוד בכל מיני עבודות. כדי להכניס כסף למשפחה, בזמן שהמלון הולך ומתבסס, ההתחלה שלו ב-47, לאורך שנות ה-50 וה-60, יש פה כל מיני אורחים מעניינים שגרים פה, גם הרבה מאוד אנשים מאיראן, בשנות ה-60 וה-70 שהגיעו לכאן לתיירות מרפא, מפרס, חיפשו מלון שבו בעלת המלון גם מדברת פרסית. היה קל מאוד על העניינים, לחלקם לא היה כסף לשלם, המניין של להחליף מטבע, מטבע זר, מטבע ישראלי, שנות ה-60 וה-70 היחסים עם איראן וישראל היו מאוד מורכבים. להחליף מטבע איראני עם מטבע ישראלי לא תמיד היה פשוט, אז שילמו בתכשיטים. זה גם היה משהו שאפשר היה לעשות פה. יש ביקור מאוד מפורסם של הרב מיסטאצ'ו, שביקר כאן במלון, אחד הדברים שביקר בארץ, ופוגש פה את כל האנשים שבאו לבקר אותו כאן, זה נהיה מין שם דבר של חסידי ססמר, שיודעים שפה הרבי יתארח. זהו, לא צריך לתת. כן, אבל לא נקרא מלון צפניה. כן, לא נראה מתוכם יותר מדי, לא נצניח.
הוא פעיל לרחוב ה-40, ה-50, ה-60 וה-70. בין היתר גם יש פה מגורים של חיילים, שצריכים מגורים מגורים וכדומה. גם... אני אסביר. שנות ה-80, סליחה, אני אגיד עוד פעם. הבן הצעיר של המשפחה קראו לו פנחס טהרני, הוא מתגייס לצבא בסוף שנת 1948, זאת אומרת, כבר לא למלחמת העצמאות, כבר אחרי מלחמת העצמאות. פנחס משרת בצבא עד 1951, ממש בסוף השירות שלו, הוא יחד עם כוח צבאי מסוים הולך מעבר לקווי האויב, מעבר לגבול הירדני. פטרה? פה 5 דקות, לא, פה. למה צריך פטרה? הגבול פה, מה צריך ללכת רחוק? באזור קירת ענבים, הגבול למרחק, יש פה גבול 0.5 קילומטר מכאן. אנחנו... הוא הולך לקירת ענבים, אני אומר, הגבול עובר פה קרוב, הוא הולך... הוא לכיוון הרדאר, מצאתי מספר כתבות בעיתון שמספרו את הסיפור, מאז, אף אחד לא מסביר מה הם חיפשו שמה, מה שכן מתואר, שהיה צריך את האישור של הצבא הירדני לאסוף אותם חזרה אלינו. זאת אומרת, הם נפגעו מעבר לקווי האויב, כנראה חיפשו אחרי הפידיון או משהו כזה, אבל לא הצלחתי למצוא תיק שמספר, תיק צבאי שמספר מה בדיוק קרה, רק שנהרגו 4 לוחמים והוא אחד מהם. כן, פנחס טהרני נהרג. מה? פנחס טהרני. מי שמחזיק היום את המלון זה האחיו, שהוא האח היותר צעיר, הכי צעיר, יצחק, איציק מחזיק את המקום, גלעדי, יחד עם הבן שלו אסף, שהם ביחד מחזיקים את המקום. בשנות ה-80 היה פה מאוד מאוד קשה בשכונה, כנראה גם בקשר לחסידות ברלנד ואחרים שהטילו פה טרור. המשפחה באותה תקופה כבר לא גרה בבניין הזה, כי כבר כולו הפך להיות מלון, גם רחוב צפניה 4 וגם רחוב הושע 18, והם גרו ברחוב צפניה 5, ממש מעבר לפינה. והיו פה כל מיני טענות לגבי בית מלון, אתם יודעים, בית מלון זה מקום מאוד מאוד בעייתי, יש בו חדרים, בחדרים יש מיטות, ומיטות, נו, לא צריך להחזיר יותר מזה, זה כבר גרוע מאוד. בעיני חלק מהאנשים בשכונה, זה הגיע שלב שבו שמו שלט, השלט נמצא פה בפנים, בין שאר הדברים שמונחים פה באוסף, לבקש אנשים לבוא בשבוש תנוע. הניסיון של השכונה, של המלון קצת לנוע עם הזמן, בשנות ה-80, בסוף שנות ה-80 היה אירוע ששמו, זה חבר שלי אסף עוד זוכר, זה בגיל שלי פחות, הוא היה ילד קטן, ששמו להם מסמרטוט בוער ברחוב צפניה 5 על הדלת. להסביר להם, אתם יודעים, כמה אוהבים אותם פה בשכונה. ובאותו שלב, בסוף שנות ה-80, המלון נסגר. המקום נשאר בידי המשפחה, הוא הופך להיות בעיקר מעון שהעירייה משתמשת בו לדיירי רחוב. נכון, הומלסים. הומלסים, חלק מהמתחם עדיין משמש את זה ברחוב הושע. וככה זה לאורך השנים. לפני כ6 שנים או 7 שנים, אני זוכר נכון, איציק רוצה לחדש את המלון, כבר אדם מאוד מבוגר היום, רצה לחדש את המלון שההורים שלו הקימו, אומר לבן שלו, יאללה, מחדשים את המלון, מקימים מחדש את המלון, אסף למשל במקצוע שלו הוא בכלל עורך דין, אבל הם הולכים לזה ומקימים את המלון, ממש בטיימינג טוב לפני הקורונה, הם פתחו בערך 2 לפני הקורונה, ושוב זה מלון מאוד מאוד מיוחד, מחירים אגב, מאוד מאוד טובים, איפה אסתר נעלמה? אילה היא תגיע מיד. תן אלמר כותב בעיתון שהוא גר במאה שערים, הוא התכוון שהוא גר פה? כן, כן, אני לא יודע אם הוא כותב במאה שערים. זה מסיבות שיווקיות. עכשיו, אתה אומר ראשי הצפניה, זה כזה שטח גדול המלון הזה? שני בתים, שני בניינים. פשוט כל אחד ברחוב אחר. כן. כמה חדרים יש במלון? כיום אני חושב יש... תתקני אותי, יש 22 חדרים היום? 18. עדיין 18? אין חדרים פה, לא פתחו את החדרים פה? החדרים שלא קשורים אלינו. עדיין לא? אוקיי. זה יקרה מתישהו. כן. עוד פעם, היו פה... היו פה 6 דירות. כל דירה זה 2 חדרים ומטבח. אוקיי? 6 דירות במלון, 2 חדרים ומטבח, שירותים בחלק מהדירות. וזה הופך להיות... כל דירה הופכת להיות... 3 חדרים, זאת אומרת, אם אתם נכנסים עכשיו למסדרון הקטן הזה ורואים בו 3 חדרי שינה, זה היה פעם דירה. אוקיי? זה היה פעם דירה. מחירים פה מאוד מאוד נמוכים, כמה זה? 500? בלי אוכל. אסתר, בלי אוכל. כמה זה לחדר? ללילה? 940 בתחילת שבוע, 580 בסוף שבוע. לחדר. לחדר, כן. כן. זה כל החדר.
החדרים שלנו זה או זוג או טריפל, שזה בעצם לשלוש. יש שם אחר, אוכל או בלי אוכל קטן? סליחה, הזמינו אותי לסלון, אז אני הולכת לסלון. סליחה. מה יש בסלון? זה הסלון. כשאתם תיכנסו, אני הולכת לסלון. רגע, אז מטבע הדברים בעיקר חרדים גם יבואו. לא, לא, ממש לא. מי שרוצה יכול להיות. באים לפה תרמילאים, באים לפה כל מיני אנשים, באים לפה תיירות ישראלית, הרבה אנשים שרוצים לראות את השכונה החרדית. מתחיל כל הטיליות האלה שיפי הסלון מהרשת שגעת אותם עכשיו, אל תעשה פה זיזה פיזיקה בסדר, ניכנס לפה גם. אז ככה, לגבי המלון האיציק שפה הוא קרה לו שהוא גלעדי, מה? גלעדי גלעדי, היום קוראים למשפחה גלעדי. היום קוראים להם גלעדי. יכול להיות שזאת אותה משפחה. יכול להיות שזאת אותה משפחה, לא כולם נפרטו. זה צילקתי עוד סביב המעלה. לא. היא לא במשפחה. טוב. רק נסכם את הסיפור פה ואנחנו יוצאים החוצה. לגבי מי שמתארח פה היום, מתארחים פה מכל הסוגים. יהודים, לא יהודים, חרדים, לא חרדים. המקום גם מתאים למשפחות שרוצות, אתם יודעים, לתפוס פה את כל החדרים לשבת או משהו כזה. זה גם מתאים, ואז במקרה כזה אפשר לעזור להם להתארגן על אוכל פה ליד. תגידו שאתם חברים שלי, אולי יעזרו לכם. 18 חדרים. היו פה 6 דירות. 440 שם לדירה. 440 שם. עמיד, ארגן את זה. מה? שטיול, שבת טיול. כן, בוא נגיד ככה, היום מקפידים בעיקר... בעיקר ממליצים לאנשים לבוא לפה בתחבורה ציבורית. הם גם מחזיקים פה לתיירים שבאים מחול, הם מחזיקים פה מלאי של רב-קווים אנונימיים. היום מקובל להגיע רב-קווים אנונימיים. המלון, אני מקווה, גם יעבור חידוש לאורך השנים, ובעוד 3 שנים גם אמורה להיות פה רכבת הקלה. מה? לא, לא אמורים לבוא לפה. בקרוב, אני אומר, בקרוב תבוא לפה גם הרכבת הקלה, ממש לרחוב פה ליד. מה? לא צריך אותו יותר. באמת, לא, באמת שלא צריך. חבר'ה, היום, אם תראו את התיירים שמגיעים לכאן, תייר שמגיע לכאן ולא לצורך העניין להרבט סמואל או לוולדף אסטוריה, תייר שמגיע לכאן בדרך כלל יהיו תרמילאים. תרמילאים מארץ או מחול? מחול. בארץ אין תרמילאים, כן. תרמילאים בארץ לא זה. איך אני מלמד? כמו... כן, יש כל האתרים, בוקית וכל האתרים האלה. חלק בשביל ישראל, לא? התרמילאים מחול, כן. אירוע אחד שקשור למכשיר הזה שנמצא שם אחרי, תאמר, תוכלים את הרדיו הישן הזה, המשפחה פה הייתה אחת המשפחות הראשונות שקנו רדיו, בסוף שנות ה-40, לפני קום המדינה, והם קנו את זה ממש בזמן, כי לרוב השכנים פה באזור מסביב, בקרם אברהם, לא היה רדיו. עכשיו אמרתי, זה לא משפחה עשירה, זה משפחה שידעה לעבוד קשה, וקנו דברים, ואז הם עושים את כל השכונה. אנחנו בחודש נובמבר, נכון? אז כולם מתעסים פה בשכונה להקשיב לרדיו. זה גם אחד מהמאורעות שקרו בבניין. הבניין הזה באמת ראה הכל. המלון הזה ראה הכל מהקמת המדינה ועד היום. אז זה גם אחד מהסיפורים שמספרים פה ברחוב. משפחה עדיין מאוד מאוד נטועה כאן בשכונה. התחנה הבאה שלנו זה גם מתחם שקשור למשפחה. טהרני. גלעדי. במקור טהרני, הם קוראים לך גלעדי. מה? כן. הם גרים פה? לעברת. בעלי הבית גרים פה קרוב? כבר לא גרים כאן. איציק גר ברחוב מיתודלה. הם גרו בשנות ה-80 ברחוב צפניה 5. בעקבות מה שקרה בשנות ה-80 בשכונה והדברים שקרו להם והסגירה של המלון, הם עזבו את השכונה לרחביה, אזור רחוב מיתודלה. אסף בכלל עבר לתל אביב, לא חשוב, לא משנה כל כך. איך החרדים בסוף בנו שיש פה מלון, מה קרה? מה קרה בשבע השנים האחרונות? מה השתנה? קודם כל, החרדים צריכים את המלון הזה בחלקם. את
אתה רוצה להגיד עכשיו שבת חתן למשפחה, צפוף פה בשכונה. אז זה נהיה קשר, אוקיי. יש פה זה, חלק מהקנאים שפעלו פה בשנות ה-80, עכשיו הרחיקו לאזור כמו רחוב החומה השלישית או מקומות אחרים, אז אולי המרכז שלהם קצת עובד במקומות אחרים. אני לא יודע להגיד לך האמת. התשובה הראשונה הכי טובה, בסדר? כנראה שהקנאים שהפריעו פה בשנות ה-80 כבר לא נמצאים פה בסביבה, והמלון כן משתדל להיות קשור במקום ולא להפריע למה שקורה כאן. אין אוכל, זאת אומרת אין בעיה של כשרות וסיפורים. אין אוכל כי זה לא מתאפשר. אין אפשרות להקים פה מטבח בחוקים של היום. זה עבד יותר טוב. יכול להיות. אין סיפור שקשור שום דבר, רק לישון בזה. לא, ברגע שיצליחו לבנו פה מטבח. אם יצליחו שפצת מקום לבנו פה מטבח, זה לא הסיפור. למה אי אפשר לבנות מטבח? מה הבעיה החוקית? היום יש לבנות פה מטבח. בשנות ה-70 זה היה הרבה יותר פשוט להפעיל מטבח פה. היום יש לבנות פה מטבח, צריך סיפור אחר לגמרי. אני מניח שזה יקרה מתישהו, וזה התוכניות שלהם כבר, זה משהו אחר. זה אמור לקרות עוד כמה שנים, אבל זה תוכנית רצינית, זה לא פשוט כל כך. אז אומר, המשפחה היום עברה לרחביה. הם לא גרים פה מאז שנות ה-80, אבל הם עדיין מאוד מאוד קשורים למקום. הם יכולו להיפטר מהבניין, כן? מישהו יקנה את המקום. יש להם עניין להמשיך למקום שבו המשפחה נמצאת מ-1930. הם אולי השריד האחרון של כרם אברהם פה בשכונה, שעדיין נטוע מאוד בשכונה והם כל הזמן פה. זה בניין לשימור? בניין לשימור פה? אני חושב שכן. אפשר לעשות כל מיני דברים יצירתיים אם רוצים. שימור זה מושג יחסי. יש פה כל מיני אפשרויות. לא ניכנס לזה, זה מה שנקרא it's their business. אפשר לא צריך להיכנס לזה. אם יקרה פה משהו עוד כמה שנים אתם כבר תראו את זה בעצמכם. יש כאן אוסף ענק של חנוכיות וציורים. וגם צלחות סדר, אולי נעשה סיבוב משם, נסתכל עליהם, כל הקירות פה מלאים דברים. אני יכול להגיד לכם שאני מכיר מנהלת מוזיאון לאמנות שמזילה ריר על האוסף הזה כבר הרבה מאוד זמן. אוסף מאוד מאוד ייחודי, אפשר לעשות סיבוב ולהסתכל, ואנחנו הולכים, כן, כן, כן. אתם יכולים לעלות בשקט, להסתובב פה ברחוב. אתם רואים פה מסדרון, אתם תראו שמה... חמש דקות, חמש דקות ונצא. שבע, שמונה דקות. אני מכיר אתכם, אני אומר חמש. כן, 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 הולכים לצ'ולנט. איזה חדר הוא כתב את הספרים? הולכים לראות את המרכז שלך, מה? את הספרים באיזה חדר הוא כתב את השם? הוא עבר פה בין חדרים, לדעתי בקומת קרקע, אבל הוא עבר פה בין החדרים. יש פה אחד פתוח, לא. אחד שתראו פה במסדרון, זה כיסא טלפון. מה ששאין אותו היום, כן? מי כתב זה 106? טוביה טננבאום, השרים שלו פה. מה יש לך בנים מחוריך? שלום. לאן ממשיכים מפה? מה? לאן ממשיכים מפה? לסיום של הסיור, לכיכר, כן, תנובה וכיכר השבת. אני מכיר את טוביה. כן. ישבתי עם טוביה פה אחרי סוכות. כשהתחילה המלחמה ישבתי איתו פה. כן, פעם פגשת אותו לפחות באיזה הקשר. זה משהו מיוחד.
תשאב, תשאב את המים, נו, קדימה. תראה את השאב מים, נו, קדימה. שני דברים שאנחנו מסתכלים עליהם כאן, אנחנו כבר בפאתי השכונה. יש לנו את בית הילדים בלומנטל, מה שהיה פעם בית היתומים, שהוקם במלחמת העולם הראשונה. זה, כן. זה לא בניין כזה ישן, זה בניין שנות ה-60. בן ציון בלומנטל הקים בית יתומים במלחמת העולם הראשונה וניהל אותו עד שנות ה-60, עד שהוא נפטר, וזכה לראות את הבניין הזה מוקם בסוף ימיו. הוא גם היה שכן של משפחת רני שם ברחוב הושע. כתוב בלומנטל שם. כן, כן. הכיכר גם נקראת על שמו כיכר בלומנטל. אני יכול להגיד לכם שאבא שלי כשהוא הגיע בשנות ה-60, כשרק בנו את הבניין, אבא שלי הגיע אחרי הצבא, רצה ללמוד באוניברסיטה, ובלילה הראשון שלו בירושלים, לא היה לו איפה לישון. אז עשו לו פה חדר ללילה. הוא כבר שהוא יתום. לא, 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 עשו לו טובה. דני יתום. מאז כל ראש השנה הוא תורם להם כסף. 60 שנה. השקעה טובה. אבא שלי שולח להם צ'ק, כל ראש שנה שולח להם צ'ק לכאן. מה יש פה עכשיו? בית ילדים. מה יש פה עכשיו? איפה גבי? עכשיו זה בית ילדים רגיל ומסגרות רגיל. אתה גרת פה תקופה, נכון? 24 שנים. רגע, היית מדריך פה. כן. מה זה בית ילדים? פנימיה? ילדים שזה נקרא פנימיה שיקומית, ילדים ש... צו בית משפט, יוצאים מהבית, כן. הרווחה. דומה לבני ברית, מי שמכיר. יש פה גם מודל של משפחתונים, נכון? שכל זוג יש לו ילדים? אתה היית פה, ניהלת פה משפחתונים? אני כשהיה פה הדרכה וזה, הבנתי. ברגע שזה המשפחתונים, אז... הבנתי. טוב, אוקיי. דבר שני שיש פה גם, ומאוד מאוד קשור למקרה... זה לא כך עבד טוב, אני אעשה... תכנס עוד פעם אחת. צריך להסיס אותו. צריך את הרמקול. פשוט תוריד את הווליום טיפונה, וזה יסתדר. זה פשוט לא המדונה שלי, אז אני קצת זה. אז הדבר השני שיש פה בשכונה, המפורסם פה, אתם יכולים לראות את הבניין פה, שימו לב, פתאום יש פה איזה משהו לא ברור ברחוב, כן? איזה מין שקע לא ברור כזה, וזה משהו שיפה לראות בירושלים, שהדים של בניינים ישנים עדיין מהדדים, כן? ההיסטוריה של ירושלים לא משקרת, אי אפשר להעלים בניין לחלוטין, ומה שהיה לנו כאן זה המתחם של תנובה. אתה רוצה להציג את החוברת הכתומה, יש שם את התמונה של תנובה. זה גם מי שמופיע בסיפור בספר חבלים בעת הזמיר, בילדות של חיים באר, מופיע גם הסיפור על תנובה, שהמשפחה, ההורים שלו נבקו בקשיים כלכליים, וכל פעם חיפשו לעשות משהו ואיך להתפרנס. והיה שלב שבו אמא שלו החליטה לעשות מעשה, והלכה לתנובה להביא עמוד. עמוד. מה זה עמוד?
זה בלומנטל. רגע, רגע, זה התמונה של בלומנטל. לא גבינה, הנה זו תמונה בשחור לבן של מנחם תנובה ישן, כן? פה היו מייצרים כל מיני מוצרי חלב, ומכאן היו יוצאים משלוחים. מכאן היו יוצאים משלוחים, כן, זה המגרש הזה. מכאן היו יוצאים משלוחים של תנובה, ויותר מזה, מכאן היו מחלקים את המצרכים למה שנקרא תנובה. אוקיי, מה זה תנובה? תנובה זה סוג של מכולת, לפעמים גם יש מסעדות כאלה, שמוכרים בהם מוצרים של תנובה. כמו טמבוריה. מה? כמו טמבוריה. צורך העניין. מה זה עמוד? עמוד זה עמוד ביצים. אוקיי, כל תנובה כזאת, כל סניף של תנובה בירושלים, יכול לקבל עמוד או שניים של ביצים ולמכור את זה. אז היא באה, גם אין לה כסף לשלם את זה, ככה חיים בהם, אם אני מספר. ואז היא מתארת שדוד שלה, היא מספרת שדוד שלה, הוא אחד מהרפתנים של אסון הרפתנים. מי שמכיר את אסון הרפתנים בכנרת, היה כנס של רפתנים בזמן המנדט הבריטי. כל הרפתנים בארץ נפגשים לכנס, יודעים, כנסים מקצועיים כאלה. והייתה אטרקציה לעלות על סירה. רק לא תכנון נכון, והגיעו יותר אנשים ממה שחשבו לסיור. כמו היום. הם. ואמרו, מה, נוותר על האטרקציה, מה זה? הסירה לא מספיק גדולה? אמרו, לא, יאללה, נעלה על הסירה, יהיה בסדר. לא היה בסדר, הסירה טבעה. צריך להיזהר בדברים האלה. כמה טבעו? תחפשו, אסון הרפתנים בכנרת, יש את כל הפרטים. וירושלים לא יודעים לשחות. וירושלים לא יודעים לשחות. אני לא זוכר בדיוק מה הסיפור של זה, אבל בכל מקרה, ברגע שהיא מזכירה שהיא קשורה לדוד הזה, היא מקבלת מה שהיא רוצה, גם עמוד ביצים בהקפה, וככה הם פותחים בעצם את המכולת שלהם, מה שגם אומר שהם היו יעד לפשיטות של דוב יוסף והאנשים שלו. גם זה חוויית ילדות שחיים בהר מסייר איך פושטים על הבית שלו ובודקים שאין שם שום דבר שאסור שיהיה שם. אתם יודעים, איזה פיסת מזון שלא אושרה בקיצוב. כמה ביצים היה בעמוד כזה? כמו בתבנית? לא, תחשוב תבנית, עמוד. קח תבנית, תהפוך אותה לעמוד, תחשוב כמה יש בזה. בגודל של הביצים. כן, זה הרבה. עמוד זה מספיק, זה כאילו מתפרנסים את זה ליום. וככה הם מביאים את זה מכאן, זאת אומרת, וגם ההורים של חיים בהר ניהלו מעין תנובה כזאת. אז זה התנובה הראשי, והתנובות מפוזרות ברחבי ירושלים, עשרות כאלה ברחבי ירושלים, וככה הסחורה של תנובה הייתה מגיעה לצרכנים. נקודות חלוקה, נקודות חלוקה. כן, אבל זה נקודות חלוקה, אנשים צריכים לקנות ולמכור אותן. כן. בחלק מכיר זה יכול להיות מסעדה. נקודות מכירה. כן. רגע, מה זה השקע? איך נוצר השקע? תחשוב שהיה פה את המתחם הזה, מתחם ענק של תנובה, עם מקום למשאיות. אבל הרסו את זה. כן, אבל כשבונים על המקום הזה, אז מתאימים את הבנייה לחלל שנוצר פה. אז זה לא בניין אחד שנהרס במקום אחר במקומו. זה מה שיפריע. זה מה שיוצר פה בעצם מתחם כזה. אז גם מייצרים את ההזדמנות ומקימים פה מתחם, חניות ודברים. מה שאין לך חניות בשאר המקומות ברחוב. היה לו בסדר, היה לו בסדר, היה לו תנובה, היה ישראל פה. כן, היה הרבה תנובה, יש רשימה, כן. הגוד שלי היה שם. תספר להם למה עיקר השבת, למה מלחמות זה בגלל תנובה. אתה יודע, היו מגיעים, הסחורה הייתה מגיעה, חלב היה מגיע בשבת. אוי אוי. עד שנות ה-50. שנות ה-50. מ-48 עד 50 זה היה פה? יפה, גם בשכונות אפשר לראות את זה ב... סליחה. נעמוד פה רגע בשקט. אני שנייה עומד פה, אני לא... זה. בסדר. אגב, שימו לב, סניף מאה שערים. שמות של שכונות פה זה עניין מאוד מאוד נזיל, הנושא של גבולות בין השכונות. למרות שמאה שערים אמרת שזה שם. זה הכל נזיל. גם ראינו בדרך שלט שכתוב עליו גאולה, ולידו שלט שכתוב עליו כרם אברהם. מה זה משנה? לא, אבל יש הבדל בין מאה שערים ל... מה אתה אומר? אני אומר, השמות זה מאוד נזיל. זה סניף מאה שערים, למה ככה? אנחנו בגבול בין שכונות, גבולות בין שכונות זה דבר מאוד מעניין. שימו לב שאנחנו עוברים פה ברחוב, יש פה הרבה שלטי הקדשה. כמו בבניין הזה של ישיבת חיי עולם ובניינים אחרים, בירושלים שווה מאוד לשים לב לשלטים האלה, זה מעיד על המעמד של הבניין. אז זה לא הקדש, זה הקדש? כן, זה הקדש. ויש פה כל מיני שלטים כאלה, חלק מהשלטים פה ברחוב מוסתרים על ידי מתקנים של מזגנים וכדומה, זה גם נמצא פה. בכוונה מסתירים או שפשוט רוצים? המיקום זה במקרה המיקום של המזגן, אף אחד לא... אז זה גם משהו ששווה לשים לב אליו. זה של הקדש הפך לבנק, לא? לא, סוחרים את המקום, אין בעיה. סליחה, רגע בואו נתנו לצאת. דבר אחד על המבנה הזה. כן, אני יודע. רק אני אומר משהו, ישיבת חיי עולם, ישיבה שעברה לכאן בשנות ה-30, ישיבה שב-1927 הבניין שלהם נפגע בעיר העתיקה ברעש האדמה, 29 מאורעות תרפ"ט עוזבים את המרחב,
כמו ישיבה נוספת שנמצאת פה מעבר לפינה, ישיבת חברון. כבר לא נמצאת פה היום, כן? והייתה פה ישיבת חברון הרבה שנים. איפה שם? שם, רחוב חגי, פינת רחוב הישיבה. אתם יכולים לנחש למה קוראים לזה ככה? שתי הישיבות האלה בעצם מגיעות לכאן שוב, כי מרחבים כמו חברון או העיר העתיקה כבר לא מתאימים לפעילות של ישיבה, או בכלל מתרחקים מהמקומות האלה, ממזרח ירושלים או מחברון. ישיבת חברון הייתה לפני תרפ"ט? ירושלים? לא. הייתה בחברון? היא הייתה ישיבת סלובודקה בסלובודקה, עברה לחברון, קראו לה שם ישיבת סלובודקה, הגיעו לה, קראו לה ישיבת חברון. אם היא תצא מירושלים, יקראו לישיבת ירושלים, בינתיים היא בגבר מודחי. שתי הישיבות האלה לכאן, לפעתי השכונה. הבניין כאן הוא בניין שממש נבנה לטובת הישיבה, ובחברון זה קצת אחרת. הבניין בחברון נראה יותר כמו בניין דירות, ונמדעים לפה כי באמת כבר בשנות המנדט, בשנות ה-30, נוצר פה מרכז עירוני, מאוד מאוד חי. כבר יש פה חנויות, כבר בשנות ה-30 יש פה מרחב של חנויות, וחלק מהשנים שבונים פה בתים כבר בונים אותם עם אפשרות לחנויות. למשל, כשאני בונה ישיבה ואני שם למטה, אפשרות לחקומה למטה, זה מאפשר לפרנס את המקום. אז תראו, כאילו שיש בהם הקדש, יכול להיות בהם חנויות, ואז החנות תממן הקדש מסוים. סליחה, פה הייתה איזה ישיבה? אני מקווה שאני עומד מתחת לישיבת חיי עולם, אני מקווה שלא תדיחה עכשיו. חיי עולם. יש פה מתחם שיש פה עכשיו כל מיני חסידיות ושטיבלכים שבועלים פה היום. בואו, אנחנו ממשיכים למתחם הבא. כן. הרחוב הזה, איך הוא? מלכי ישראל, עברנו חברה. מאה שערים. יש פה משהו מאוד מאוד יפה, הזמה הזאת הזמה לפני כשנה וחצי, אני זוכר נכון? לבנות את המתחם הזה, זה גם למטה וגם למעלה, כל מה שראיתם. לא טיינתי את זה מראש, אבל היה מישהו שאמרנו שזה מפריע לו שאנחנו מטיילים כאן בשכונה, כשעמדנו ליד התנובה. אז יש פה בשכונה את שתי הרגליים האלה עכשיו, יש פה גם את הקנאים יותר. ראיתם שלא הלכתי לרחוב הושע לדבר עליו שלום חביב, כי אני כבר לא נכנס לרחוב הושע יותר עם קבוצות. אז יש גם את הפן הזה של השכונה, וגם קורה פה משהו מאוד מאוד מהם בשכונה, בעקבות כל מיני תוכניות כמו שבאבניקים ושטיסל, והשכונה הזאת הופכת להיות שוב מקום שמטיילים בו. או, סליחה, בואו נתבוא למקום, סליחה, אנחנו מתנצלים. כמו שיושב ספייזר, זה פתאום. כן. והמתחם הזה נוצר פה בשנים האחרונות, לפני כשנתיים. יש פה מתחם שהבעלים של המתחם הם רק הבעלים של המקום. כל העסקים פה הם עסקים שעצמאים, אין ביניהם קשר. יש פה עסקים שונים שמתקבלים. וזה גם מראה, אגב, את הפן יפה של השכונה. אם דיברנו פעם על משפחות חרדיות כמשפחות שאוכלות רק בבית, אז יש תרבות אוכל חרדית. היום פתחו עוד מקום שמוכר צ'ולנט. אני שמעתי את הפרסומת שלהם, מקום אחר בירושלים, כי הם כתבו צ'ולנט לליל שישי. עכשיו תלכו לחברה החילונית, תגידו ליל שישי, צ'ולנט, זה מחר. אבל פה ליל שישי זה עכשיו. זה לא נכון. מה? זה נכון. אני רק אומר, זה עניין של שפה. אנשים מחפשים אותנו, איפה, באיזה מספר עשינו? חמש. מלכי ישראל חמש. איזה רחוב? אנחנו ברחוב מלכי ישראל חמש. קומה השנייה פשוט. אז התחלנו את הסיפור שלנו ב-26. סליחה, אני אעשה סיכום. התחלנו את הסיפור שלנו במאה ה-19 עם שני מתחמים. כרם אברהם ושנלר. המתחמים האלה הולכים ומוקפים בשכונות, כמו שכונת הבוחרים, כמו שכונת אחווה שאנחנו נמצאים בגבולותיה. וברגע שהמתחמים האלה מוקפים בשכונות היהודיות, לאט לאט סוחרים מתחילים לקנות אדמות מהנכסים האלה, מהאחוזות האלה, והאחוזות האלה מתחילות להגיע לידיים של בעלי קרקעות. פגשנו גם משפחה כזאת, משפחת טהרני, שעד היום מחזיקה בבית שלה ועוד כמה מקומות פה במרחב. זה השיטה לעשות נדלן בארץ, צריך להגיע מוקדם, הרבה לפני קום המדינה, ככה זה עובד. זה מהמשפחות האלה שמקימות, משפחות פרסיות ובוחריות שרצו את ליד שכונת הבוחרים, משפחות של יזמים שקנו ומכרו מכל מיני עדות, נוצרות השכונות האלה. ראינו בעיקר את גאולה וכרם אברהם, גם הראיתי לכם שאני לא יודע בדיוק איפה עובר הגבול ביניהם. בגדול, גאולה יותר שייכת לאדמות של שנלר, וכרם אברהם יותר שייכת לאדמות של כרם אברהם, אבל המרחק קצר מאוד בין השניים. דיברנו על דמויות שונות בשכונה, ראינו אנשים שנעים על הרצף שבין דתיים לחילונים. אם דיברנו על זלדה מישקובסקי, שלבן דוד שלה, הרבי האחרון מלובביץ', האדמו"ר השביעי, זה בן דוד ישיר שלה. אבא שלו ואבא של האחים. היא לא סתם שניאורסון, אבא שלה זה אבא של האדמו"ר האחרון, הם לא היו אדמו"רים. האדמור השישי היה דוד שלהם בכלל. היא הייתה קרובה של הרבי מלובביץ'? בדוד ראשון, בדוד ראשונים. אבא שלה ואבא שלו אחים.
הם היו מקשר גם מאוד טוב ביניהם, היא הייתה חבדניקית בסוג מסוים, אני לא יודעת כמה חבדניקים קוראים זה ילדה היום, וחברה שלה זה עזה צבי, וחברה אחרת שלה זה יונה ולך, שעוזרת לה להפוך להיות משוררת שמדפיסים את השירים שלה. זה גם קורה בשכונה, חיים באר שגדל במשפחה דתית, פה בשכונה אבל הלך למקומות אחרים, גם שהם לא בדיוק היו חרדים, אני אגיד לך משפחה של חיים באר, אז זה גם חלק מהסיפור. ואנחנו רואים פה מרחב שחיו בו כל מיני נשים מסוגים שונים. היום המרחב הזה הוא כן אחיד במידה מסוימת באופי שלו, עד גבול מסוים. כן אפשר יכולנו לראות שיש חרדים שמאוד מסבירי פנים לזה שאנחנו באים לכאן, ויש כאלה שפחות. וגם בתוך הדבר הזה יש מנעד ויש יש, סוגים שונים ומרחב שונה. זהו, זה היה הסיור שלנו. אמרנו שנסיים לפני שמונה באוכל. להיות כפיים לגמרי. תודה רבה. ומי שרוצה עוד חומרים, אני אסדר לעלות בקבוצת הוואטסאפ חומרים שמתוכה... בקבוצת הוואטסאפ. לכן, צריך לחבר אותך, את מסתדרת. כן. מהחבר עוד אצל זה. אוקיי. תודה רבה לגבי. תודה. תודה רבה לגבי. איפה... אז עובדים עכשיו. מה? רגע, רגע.